אחר צהריים מתוקים חברים, מקווה שאתם מרגישים טוב והכל בסדר וכו וכו. אנחנו היום נמשיך במסע שלנו אל עבר סוף הקורס. דיברנו על משפט ערך הביניי, אמרנו שהראשון מבין הרבה משפטים, הרבה, לא אלף, כן? אבל בסך הכל שזה כמה שאנחנו רוצים להציג. אנחנו נזכיר את משפט ערך הביניים, נוכיח אותו, נתקדם את שני המשפטים החברים שלו, משפטי ויירשטרס, ונוכיח גם אותם. בזמן שישאר, נזכיר כמה דברים מבית הספר. אז רגע, אני מכין לעצמי את הליקס. אינפי 1, הרצאה 23, מספר מרשים. היה מאמין אחד הסמסטר שנגיע כולנו בריאים ושלמים, פחות או יותר, להרצאה 23. כמה נשרו בדרך? אנחנו רוצים מספרים, אתה יודע? מה זה? כמה נשרו בדרך? אין לי מושג. נשרו אנשים? אנשים השתעממו? אנשים עזבו את קבוצת הוואטסאפ, אני לא יודע, איך יודעים? אני גם לא יודע, נו, אין לכם איזה מידע פנימי שם על המרצים? זה לא יודע, זה משהו שמאוד לא מעניין אותנו, כאילו. אני יכול לבדוק אם זה מעניין אתכם. תבדוק, תבדוק, בטח שמעניין. מה אתה חייב לבדוק? אני לא חושב אבל שזה מידע שכרגע קיים, צריך לראות מי לא ניגש למבחן, כאילו. לא למועד א', לא למועד ב', ואז התמונה תהיה יותר ברורה. כן, זה שמישהו עכשיו לא מגיב כשמדברים איתו, זה לא אומר שהוא לא הפסיק ללמוד או משהו. טוב, אתם רואים, כולם אני מקווה רואים את הליקס, אם לא אז תגידו לי, אני אנסה לפתור את הבעיה. אני מזכיר לכם מה אמר משפט ערך הביניים, אנחנו רוצים להוכיח אותו. בואו נעשה תזכורת עם נקודתיים קו מתחת. משפט ערך הביניים, אם F פונקציה רציפה בקטע A, B, אז לכל Y בין F של A לבין F של B, יש איזשהו מקור, כמו שאמרו יפה, זה בעצם הפונקציה היא על במובן מסוים, בין FA ל-FB, קיים איזשהו X בין A ל-B, כך ש-F של X שווה Y, אבל אמרתי לכם, לא יודע אם כדאי לחשוב על זה במונחי הבדידה האלה, של אחד אחד יקיד ועל, אלא המקרה הפרטי המעניין שגם אותו נוכיח, אם בקצה אחד של הפונקציה היא מקבלת ערך שלילי, ובקצה השני של הקטע הפונקציה מקבלת ערך חיובי, אז באמצע הפונקציה עברה לפחות פעם אחת באפס, בפרט אם הסימנים של FA ו-FB מנוגדים. אמרנו שם איזשהו דרך טרידיקית לרשום את זה בקצרה, FA כפול FB זה קטן מאפס, יעני אחד משלי ואחד חיובי, אז קיימת, או קיים, לא יודע, שונה. באנגלית אפשר להגיד זה באותו אופן, איזושהי נקודה C בין A ל-B, שבה ערך של הפונקציה שזה 0, נוכיח את הגרסה הזו של המשפט, למרות שהגרסה השנייה היא מאוד דומה, אבל זאת היא הגרסה השימושית. בשבוע שעבר רשמנו עם קטע סגור והערנו שתכלס, אני יודע ש-C זה לא A ולא B, כן, הרי ב-A ו-B הפונקציה היא פלוס ומינוס, היא לא 0. אז אם אני כבר אומר שיש נקודה בקטע, אני יכול להגיד שהיא ממש בתוך הקטע, ולא באחד הקצוות שלו. זו הגרסה של המשפט שאני רוצה להוכיח, ופחות או יותר בואו נעשה את זה, אני לא חושב שצריך להזכיר עוד משהו מעבר לניסוח של המשפט עצמו. רגע, מה קורה פה? לא, פה נסחה. עליתי למעלה בטעות. יפה. אז הוכחת המשפט. שוב, אני מוכיח את הגרסה של לעבור באפס. הרעיון הוא להגיד מין משהו כזה. איפשהו באמצע זה עובר באפס. ואז בואו נצמצם את הקטע שלנו עוד ועוד, עד שכשבשאיפה לאינסוף ממש נדבק על הנקודה שלנו ונמצא את הנקודה ששואפת לאפס. איך נעשה את זה? אני אומר את זה בעל פה, ותכף אני ארשום את זה כמו שצריך. הרעיון הוא להסתכל על חצי הקטע. ואז להגיד, אם בין הקצה השמאלי לחצי אנחנו עוברים באפס, כלומר זה מינוס וזה פלוס, בואו נסתכל על הקטע הזה. אם הקצה השמאלי הוא עדיין מינוס, אז עברנו בחצי השני. בואו נסתכל על החצי השני. וככה כל פעם לקחת את החצי שנשארנו איתו,
ולצמצם אותו שוב פעם לעוד חצי קטע, עד שבסוף, בשאיפה לאינסוף, כבר עושים חצי וחצי וחצי, מצמצמים עוד ועוד, מגיעים לנקודה עצמה שלנו. בואו אבל ננסח את זה מתמטית ונראה איך בדיוק הדברים מסתדרים. אז נגדיר סדרה של קטעים באופן הבא. ראשית, הקטע הראשון, בוא נקרא לו A1, B1, ואז יהיה גם A2, B2 וזה, זה הקטע עצמו. אני מתחיל מהקטע שלי, עכשיו כל פעם אני מחלק את הקטע לחצי. איך אני מחליט לאיזה חצי לחלק? באופן הבא. אז, כמו כן, נגדיר, בעצם יש לי מבחן נסיגה כזאת, נגדיר את הקטע AN ועוד 1, BN ועוד 1, רגע, רציתי לשאול BN ועוד 1, שמשהו אחר, AN ועוד 1, BN ועוד 1, באמצעות הקטע AN, BN, לפי הכלל הבא, הכלל הבא, נסתכל על אמצע הקטע, יעני AN ועוד BN חלקי 2, אם הסימן של הפונקציה באמצע הקטע כבר חיובי, יודעים, אבל לפני זה, לפני שנגדיר סדרה של קטעים, בואו נחליט מי מינוס ומי פלוס שנוכל לעבוד איתו, זה לא כזה משנה, אז בואו נגיד ש-FA זה מינוס ו-FB זה פלוס, אפשר גם להחליט הפוך, זה לא כזה קריטי, אז בלי הגבלת הכלליות, כלומר אפשר גם להניח הפוך זה אותו דבר, נניח ש-FA הוא קטן מ-0, ו-FB הוא קטן, לא, הוא גדול מ-0, עכשיו שאני יודע שאחד שלי ואחד חיובי, אני יכול להחליט איך אני מגדיר את הקטעים, שוב אינטואיטיבית אמרתי בעל פה מה אני רוצה, כל פעם שבקטע קטן יותר ויותר, קצה אחד יהיה מינוס, קצה אחד יהיה פלוס, ואז אני יודע שבאמת באמצע נמצאת הנקודה שלי, וככה הקטעים מתכווצים וסוגרים עליה, אז אני מסתכל בכל קטע ANBN על האמצע שלו. אם האמצע שלו, הערך של הפונקציה עדיין שלילי, עדיין קטן מ-0, אז אנחנו נסתכל על, נגדיר, סליחה, את הקטע הבא, AN. כן, אני רוצה שורה נפרדת לו, בוא נעשה באותה שורה שלא יצא אחרי זה מוזר. אני רוצה את הקטע AN ועוד 1, BN ועוד 1, להיות הקטע AN ועוד BN חלקי 2, עד BN. כלומר, אנחנו בעצם מצמצמים את הקטע לחצי הימני שלו. עכשיו מסתכלים על חצי הקטע הימני. אם מצד שני, אני יודע שהערך של הפונקציה באמצע הקטע הוא כבר גדול מ-0, כלומר, המעבר ב-0 התרחש לפני אמצע הקטע, בהתחלה אני מינוס, פתאום עכשיו אני פלוס, אז נצמצם את הקטע לחצי השמאלי שלו. ונגדיר את הקטע AN, BN, AN ועוד 1, BN ועוד 1, סליחה, נוח, עוד להיות ה-AN הקצה שאני שומר עליו והקצה הזה. מסתכלים על החצי השמאלי. בעצם בכל פעם בוחרים את החצי הקטע שהקצוות שלו עם סימנים שונים. ואם רוצים לדייק, אז שהערכים של הפונקציה בקצוות שלו הם עם סימנים שונים. אני מתחיל מ-A במינוס, B זה פלוס, מסתכל על האמצע. אם האמצע זה גם פלוס, אני אשאר עם זה וזה, עם החצי השמאלי. אם האמצע זה מינוס, אני אשאר עם האמצע ועם הקטע היחסי הימני, פלוס. כל פעם אני מצטמצם בחצי לקטע שבו
יש לי בקצה השמאלי מינוס, ובקצה הימני פלוס, שהוא מבחינת ה-F של, מבחינת הערך של הפונקציה, בקצוות שלו. אם במקרה לאורך הדרך, כן, אחד מהערכים שווה לאפס, אם בשלב מסוים מתקיים שזה שווה אפס, אז סיימנו, מצאנו שיש נקודה כזאת. יש נקודה שבה הפונקציה מתאפסת. כן, ה-C זה בעצם הנקודה הזאת, אם באיזשהו שלב לאורך הדרך, האמצע של אחד מהקטעים פתאום מתאפס, וואלה, סיימתי. מצאתי שיש נקודה שבה הפונקציה מתאפסת. אם לא, אנחנו מקבלים סדרה אינסופית של קטעים, לא יודע אם המילה אינסופית, כאילו יש פה אינסוף, אבל סדרה אצלנו תמיד אינסוף, אז אפשר פשוט להעיף את המילה אינסופית. אנחנו מקבלים סדרה של קטעים, A1, B1, A2, B2, וכו' וכו'. עכשיו, מה אנחנו יודעים לומר על הקטעים האלה? זה סדרה הנדסית, לא? הגודל של, של הקטעים הוא סדרה הנדסית, נכון, כלומר זה קטן בחצי. אנחנו יודעים על הקטעים האלה. שואפים לאפס? האורך שלהם שואף לאפס, נכון מאוד. בואו ננסח את זה אחד אחד, אנחנו בעצם יודעים עליהם די הרבה, כן, אנחנו הגדרנו אותם, אנחנו אבא ואמא שלהם, אז אנחנו יכולים באמת לומר עליהם את כל מה שצריך. אז קודם כל, בנינו אותם כך שהקצה השמאלי זה תמיד מינוס, הקצה הימני תמיד פלוס. כלומר, אנחנו יודעים ש-F של AN זה גדול מ-0, וגם, הפוך, אמרנו ש-A זה המינוס, נכון? אבל גם זה הפלוס, זה הפוך. זה גם F של, בוא נראה איפה שכולם יראו, F של AN זה החמוד שקטן מ-0, זה שוב, זה נכון לכל N. אלעד? כן. למעלה במשפט שלך, יש לך FA ולא שמת לו גדול שווה. גדול במשפט, שווה? בפרט. לא, גדול, גדול. או קטן. שקטעת בפרט עם... כן, אמרנו, זה הדרך שלנו המקוצרת, לרשום שהסימנים שלהם שונים. כן, הרי אם אני רושם שהמכפלה קטנה מ-0, זה אומר שאחד... הבנתי, הבנתי, זה מכפלה, סבבה. כן, כן. אז קודם כל, באמת, דבר ראשון, הקטעים שלנו שומרים על מה שאנחנו רוצים. זה השמאלי קטן מ-0 הערך שלו, וזה הימני גדול מ-0 הערך שלו. דבר שני שאני יכול להגיד, כל הקטעים האלה באמת נמצאים בין ה-A ו-B שלנו, מתחילים בקטע הסגור, ורק מכווצים אותו עוד ועוד. מכווצים אותו. כן, גם זה לכל N. דבר שלישי, אמרתם יפה, אני יודע לומר מה קורה על אורך הקטעים שלנו, אז אורך הקטעים הולך וקטן, גם קטן בדיוק בחצי, נכון? כלומר, אם אני מסתכל על האורך של הקטע ANBN, שזה קצה הימני פחות הקצה השמאלי, זה אורך הקטע המקורי, ואני מחלק אותו ב-2 בחזקת N פחות 1. כן, בשלב השני חילקתי ב-2, בשלב השלישי חילקתי עוד פעם ב-2. עשיתי N שלבים, חילקתי N-1 פעמים. ב-2 חילקתי ב-2 בחזקת N פחות 1, ווואלה זה באמת שואף ל-0. אורך של הקטעים, BN פחות AN שואף ל-0. מה עוד אנחנו יכולים לומר? אנחנו צריכים עכשיו להתכנס פה לקראת המשפט שלנו, למצוא נקודה C שבה F של C שווה 0, אז שימו לב שהקצוות של הקטעים מגדירים לי שתי סדרות מונוטוניות. כן, אז הקצה השמאלי תמיד גדל, יכול להישאר במקום, יכול להיות שאני מקווץ את הקטע ככה ואז מקווץ ככה, אבל הוא לא קטן, במחינתנו לא קטן זה מספיק טוב למונוטונית, כנ"ל גם הקצה הימני, הוא רק מתקרב, הוא פעם לא פתאום זז ימינה שוב פעם. אז הסדרה AN מונוטונית עולה, הסדרה BN מונוטונית יורדת. זה מספיק, תכף נראה איך בדיוק, לתקוף כבר את המשפט שלנו ולהגיד
מהי הנקודה שבה הדברים מתאפסים. לפני שנעשה את זה, יש שאלות על מה שרשמנו עד עכשיו? שאלת סעיף 2, התכוונת ל-B בצד ימין? מה התכוונתי? ל-B פשוט, בלי ה-BN, עשית BN, גדול שווה מ-BN, גדול שווה מ-A. אה, כן, כן, נכון. אלעד, אתה אומר ש-AN מונוטונית עולה בגלל שאתה כל פעם לוקח מספר שלילי ומחלק אותו בשתיים, אז הוא עולה? אני לא יודע אם AN זה שלילי. מה שאני יודע זה שאני עושה תמיד ממוצע עם מספר גדול יותר מ-AN. ואז מחלק בשתיים. אה, זהו. והפוך ל-BN. אני עושה את הממוצע עם מישהו קטן יותר. אלעד, אתה יכול להסביר בקצרת שתיים עוד פעם? אנחנו מתחילים מהקטע AB הגדול. הכל קורה בתוך הקטע A-B, אנחנו רק מקבצים אותו. אז ה-AN תמיד גדול מ-A, וה-BN תמיד קטן מ-B, אבל אנחנו תמיד בוחרים אותם עדיין להיות קטע, כלומר אני יודע שבאמת BN גדולה יותר מ-AN. בסך הכל אני יכול לרשום את הרכבת הזאת היפה של האי שוויון. סבבה. אלעד. כן. בהתחלה, בתזכורת, אז אמרת שבתחום הזה כאילו, הפונקציה היא חד-חד ערכית ועל. לא, אמרתי רק על. אז יופי, סבבה. אני מכסה את הכל בין FA ל-FB, יאללה לתמונה הזאת. אתה יכול לחזור על השלישי? פחות הבנתי אותו. מה האורך, זה אורך הקטע בין AN ל-B. איך אני מקבל, מה אני עושה בכל שלב? אני מחלק את הקטע שלי לחצי. אז אני מתחיל עם האורך של הקטע הגדול, שזה B פחות A, בדיוק באופן כללי. אורך של קטע זה הקצה הימני פחות הקצה השמאלי. וכדי להגיע ל-AN ו-BN, כמה פעמים חילקתי בשתיים? לשלב השני, אני צריך לחלק פעם אחת בשתיים. להגיע לשלב השלישי, לחלק עוד פעם בשתיים. באופן כללי, כשאני מגיע לשלב ה-N, כמה פעמים חילקתי בשתיים? N פחות אחד פעמים. אז לחלק ב-2, N פחות אחד פעמים, זה בסך הכל לחלק ב-2 בחזקת, N פחות אחד. הבנתי, תודה. אנחנו כבר יודעים יותר מדי דברים אפילו, כן? זה הרבה נתונים, בדרך כלל אנחנו מסתפקים בפחות. AN וגם BN הן מונוטוניות וחסומות. זה אנחנו יודעים. אז עכשיו, בואו נרשום את זה שנייה על AN וגם BN, יודעים? נרשום לאט לאט, זה באנגליש. AN ו-BN מונוטוניות וחסומות. ולכן מתכנסות, אפשר לסמן את הגבול שלהן ב-C ו-D או A ו-B, משהו כזה, אבל אנחנו יודעים עוד דבר, מ-3, מכיוון שההפרש ביניהן שואף ל-0, אנחנו יודעים שהן מתכנסות לאותו גבול. בואו נסמן אותו, נסמנו. בא עוד C, וזאת תהיה הנקודה C שבאמת הערך של הפונקציה בה שווה ל-0. נראה שבנקודה הזאת F של C ל-0. עכשיו, מה אנחנו יודעים לומר על הפונקציה שלנו ביחס לסתרות? מכיוון ש-F רציפה, אנחנו יכולים לומר שכשנשים את F על האגפים של השאיפה, לא יקרה לה כלום. פה נשומרת על שאיפה, אמרנו, זה אחת תכונות בסיסיות בעצם של פונקציות רציפות. אנחנו יכולים אז להגיד שגם הסדרה F של AN וגם הסדרה F של BN שואפת לסדרה F של C. זה היתרון של פונקציה רציפה. המשפט אומר שהיא לא רציפה, זה לא עובד, נכון? המשפט אומר שתראו שהיא תהיה רציפה. אפשר לשים F על שני הצדדים. אבל מה עכשיו? בצד אחד, אנחנו יודעים ש-FAN זה חיובי. זה מה שרשמנו ב-1. מה אנחנו יודעים על החיים? קודם כל, FAN זה שלילי. קודם כל, אחד מהקצוות חיובי ואחד שלילי. אם FAN קטן מ-0, ואנחנו יודעים ש-FAN שואפת ל-FC, מה זה אומר על FC? מה הסימן שלה? שלילי. עם גבול של סדרה שלילית, אז צריך לדייק מעט יותר.
יכול להיות שהסדרה שלילית והגבול הוא 0. מה שלא יכול להיות, זה שסדרה שלילית תשאף למספר חיובי. עם כל האיברים שליליים ומתחת ל-0, ומספר מעל ל-0, יש פה איזה פער, איזשהו אפסילון, אפשר לגשר עליו. אנחנו יודעים שאם סדרה היא שלילית, אז הגבול שלה הוא אי שלילי. מצד שני, אנחנו יודעים ש-FC הוא גם הגבול של FBN, ו-FBN היא סדרה חיובית. הסדרה החיובית אמנם יכולה לשאוף ל-0, אבל לא יכולה לשאוף למספר שלילי, שוב, עם כל האיברים חיוביים, ופה הגבול השלילי, יש איזשהו אפסילון שאי אפשר לגשר עליו. FBN גדול מ-0, ומכיוון ש-FBN גם היא שואפת ל-FC, אנחנו נקבל ש-F של C שווה 0, גדול שווה 0, הקדמתי את המאוחר בחצי משפט. אם F של C קטן שווה 0 וגדול שווה 0, סך הכל באמת נקבל שאכן F של C זה 0 כמו שרצינו. אז גם אם אין איזשהו אמצע קטע כזה שמתאפס, אפשר להסביר למה סדרת הקטעים מכריחה שתהיה נקודה כזאת, ושוב הרציפות של F, בנקר ברכב בלי הרציפות הזאת, לא היינו יכולים להוכיח את זה, ולכן המשפט דורש רציפות. שימו לב שוב שגם אם זה נראה ככה, זה לא באמת נותן את הנקודה. כי אנחנו לא יכולים למצוא עכשיו אינסוף קטעים, אין לנו אינסוף זמן לעשות את זה. רק אומר שיש נקודה כזאת, למצוא אותה זה משהו קצת אחר. שאלות על המשפט, חברים? כן, אלעד. כן. מי הבטיח לך ש-C באמת בין A ל-B בקטע הזה? מה זאת אומרת? זה AN ו-BN, כאילו AN מונוטונית עולה, BN יורדת, הכל בין A ל-B, גם הגבול שלהם בין A ל-B. נכון, סבבה. יש איזה שאלות נוספות, חברים? בתכלס, כאילו אם מסתכלים גיאומטרית, מה שהוכחת פה, גיאומטרית אני מתכוון, זה שאם יש לי קטע והערך של ה-Y שלו, אחד שלילי, אחד חיובי, לעולם הוא יחתוך את ציר ה-Y. X. אני גם חשבתי X בהתחלה, אבל זה F של, אז זה כאילו נכון, ציר Y. F של ציר ה-Y שווה 0, זה ציר X. נכון, Y שווה 0, זה ציר X. עכשיו, מה שחשוב זה שהפונקציה תהיה רציפה, שהוא לא יכול, כמו שגם דיברנו שבוע שעבר, לטייל לי מתחת לציר, ואז לקפוץ, לטייל מעליו. זה לא חוכמה. אסור שיהיה לי קפיצו, אסור שהפונקציה תהיה לא רציפה. אם היא כן רציפה, אז הוא חייב לחתוך את הציר, זה בעצם מה שציירנו גיאומטרית באמת ביום חמישי. שאלות נוספות על הוכחת המשפט? אוקיי. אז המשפטים הבאים שלנו הם המשפטים של ויירשטרס. הוא ניתן קו מתחת. למה זה לא עושה קו מתחת? עכשיו זה יעשה. תכף גם נראה ונראה את זה. משפטי ויירשטרס. אז קודם כל, משפטי ויירשטרס, בואו שנייה נגדיר קצת כמה מושגים שאנחנו מכירים, אבל שיהיה לנו שוב את ההגדרות כמו שצריך, ראשית, נגדיר כמה מושגים שאנחנו כבר מכירים, ובכל זאת שיהיה לנו הגדרות רשמיות כמו שצריך. אז קודם כל, דבר ראשון, אנחנו אומרים שפונקציה F היא חסומה באיזשהו קטע I כלשהו, גם יכול להיות אינסופי, כי אולי דווקא בין A ל-B, אם לכל, אם קיימים, איזה שהם חסמים, נכון? אם קיימים, M קטן ו-M גדול, כך ש-FX נמצאת בין M קטן לבין M גדול, לכל X בקטע. כל X בקטע.
אופן שקול, כמו שכבר דיברנו על סדרות, אי שם בהרצאה 4, לכמעט 20 הרצאות, אפשר לקחת פשוט M גדול ולחסום איתו את הערך המוחלט, זה אותו דבר, כן? באופן שקול, F חסומה בקטע כלשהו I, אם קיימים, אם קיים, איזשהו M גדול, מיתות M, כך ש fx בערך מוחלט קטן מ-m. קטן שווה כמובן, ולכל x בקטע, אבל האינטואיציה הייתה אינטואיציה. יש מספר שזה נמצא בינו לבין המינוס שלו, ואי אפשר לצאת משם. שוב, כמו סדרה, כמו סדרה, פשוט פונקציה. פונקציה חסומה. אלעד, אפשר למצוא לכל קטע i חסם? לא יודע, כל פונקציה והסיפור שלה, יש פונקציות מן הסתם שהן לא חסומות, כן? מסתכל על 1 חלקי x באזור של 0. אף על אין סוף. לחסום אותה זה יהיה קצת בעייתי. אבל אם יש כאלה מספרים, או באופן שקול, מספר 1, אז אני אומר שהפונקציה היא חסומה. משפט ורסוס הראשון, שתכף ננסח, זה מה שרציתי, תכף ננסח, יאמר משהו על פונקציות חסומות, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, ביום חמישי, הוא ידרוש רציפות. יש לנו שלושה משפטים של רציפות, ערך הביניים ושני הוויירשטרס, אחרי זה משפטים של הבית ספר, ואחרי זה משפטים עם נגזרת. דבר שני, בואו נגדיר מה זה נקודת קיצון, בסדר? אז אנחנו אומרים ש... זה ה-X0 היא נקודת מקסימום של פונקציה F בקטע I, אם הערך שלה שם הוא הכי גדול. עכשיו, הכי גדול, הכוונה היא גדול שווה, כן? אם לכל x בקטע i מתקיים ש-f של x זה קטן שווה מ-f של x 0. זה פחות או יותר המשמעות של המילה מקסימום. הערך הכי גדול. ש-f x 0 יהיה הכי גדול שם. מקסימום של f בקטע i. אם קיימת כזו, אנחנו נאמר ש-f מקבלת מקסימום בקטע. בסדר, שומעים את הניסוח, מקבלת שם מקסימום, הכוונה יש לה מקסימום. משום מה איזשהו ביטוי שהשתרש, מקבלת מקסימום, הכוונה יש לה מקסימום. באופן דומה אני יכול להגדיר מינימום, פשוט זה הכי קטן. x0 היא נקודת מינימום של f בקטע i, אם לכל, כן, שתהיה גדל עתיק את זה ללכת המילים, אבל לא נורא, x בקטע i מתקיים ש-f של x דווקא גדול שווה מ-f של x0, ושוב פעם אפשר לומר ש-f מקבלת מינימום. בואו נעשה פה בולד על ההגדרות. כן, אלעז. כן. יכול להיות שבקטע אין בכלל מקסימום? כאילו תמיד תקבל מקסימום, לא? תמיד יהיה נקודה שהיא הכי גדולה. לא, לא, למה ככה? אין לי דוגמה נגדית. כי תמיד יהיה את הנקודה ש... כאילו, תמיד יהיה נקודה שהיא יותר גדולה מכולם, לא? לא. תראה את הדוגמה הבאה. fx שווה x, זו לא פונקציה מסובכת במיוחד, נכון? ו... כן, קטע זה גדול שווה, אבל... כן, כן, סבבה. בוא ניקח את הקטע, להיות... 0-1, פתוח. יש פה מקסימום בקטע הזה? לא. כל נקודה מהקטע שאני אציב, אני אוכל למצוא נקודה גדולה יותר. עוד החצי, יש את שני שליש. שני שליש, יש את עוד רבה, לא יודע. תמיד יש ערך גבוה יותר. תמיד יש נקודה שתן ערך גדול יותר. כנה לגבי מינימום. יש פה סופרימום ואינפימום, כן? חסמים עליונים ותחתונים יש תמיד. אבל לא מקסימום ומינימום. אין נקודה בקטע שהערך שלה הוא הכי גדול. ואם היית עושה סוגריים מרובעים, אז כן, נכון? אז כן. ותכף נאמר מה אומר משפט ויירשטרס השני לגבי נקודות קיצון כאלה. כמובן שגם לא תמיד הפונקציה חסומה, כן? זה כבר היה לנו בעל פה, אבל...
די ברור. אם יש כזאת, היא נקראת ככה, לא חייבת להיות כזאת, לא מינימום ולא מקסימום. משפט דבר שלוש השני, נותן לנו איזשהו תנאי מספיק לקיום של כאלה. לפני שננסח את משפטי ויירשטרס, יש שאלות על איך שהגדרנו, חסומה, מקסימום, מינימום? קיצור מרגיש שזה כמו מבוא לחקירת פונקציות בבית ספר. אמרתי אבל שאנחנו לא באמת נעשה יותר מדי. נזכיר קצת מגזרת חיובית פונקציה עולה עוד מעט, אבל לא יש שאלה במבחן של תחקרו פונקציה. מיותר, עשיתם מספיק על בבית ספר ברמה גבוהה. כן, לא הכרתם את הפונקציה ארקטנגנס, אבל אתם יודעים לעשות זה כמו שצריך, אולי כבר שכחתם, בכל מקרה זה לא קריטי לנו. מה אומר משפט ויירשטרס הראשון? תהי, קודם כל נסחת הניסוח המקוצר, כאילו, אבל אפשר לשאול את זה פורמלית. פונקציה רציפה בקלט הסגור, חסומה שם. היא חסומה. ניסוח מפורשות. אם בא לכם תהי, אם זה תמיד טוב, F, פונקציה רציפה בקטע AB, אזי, מה שרשום פה, קיימים, M ו-M, בסדר, אבל מה שאתה תזכור בראש זה את זה. בסדר, רציפה בקטע סגור היא חסומה. מה, אבל אלעד, יש לי כאילו ברכה בקלילה. תן לי. 1 חלקי x בין 1 למינוס 1 נגיד. לא, היא לא רציפה, מה? אפשר להציב 0. אז בין 0 ל-1. קטע סגור? כן, למה לא? אפשר להציב 0. טוב, צודק. אז אין לי הפרחה. כן, זה, אם בואי נשמע את ההפרחה, זה היה מעניין. זה משפט לא חדש, כמו כל המשפטים בקורס שלנו. כולם בני, הגיעו כבר לגיל 120, כל המשפטים. בואו נוכיח את המשפט. שימו לב איך ניסחתי, לא עם הניסוח הזה, אלא עם הניסוח הזה, אבל זה אותו דבר. צריך, אם רוצים באמת להשקיע, להוכיח בנפרד, גם לחסם, חסם מלאל, יעני מלמעלה, וגם ל... חסומה מלמטה, בואו נעשה למלמעלה, ואם יזרום לנו אז גם נעשה מלמטה, אבל זה מאוד דומה, אז נוכיח ש-F חסומה מלמעלה, ההוכחה לצד שני, כן, לחסומה מלמטה, די דומה. בואו נניח בשלילה שהיא לא. נניח בשלילה ש-F איננה חסומה מלמעלה בקטע AB. מה זה אומר? שנייה, לא חסומה. לכל מספר M ממשי, קיים, כן, נגיד M ממשי, קיים איזשהו איבר בקטע שלנו X, ש-F של X גדול יותר מ-M. זה השלילה של חסם. חסם זה גדול מכולם, לא חסם, יש מישהו שגדול ממנו. בפרט, אם אני שנייה מצטמצם ל-M'ים כאלה שהם טבעיים, בואו נקרא להם אז N, העוד שאנחנו נביא כל המספרים טבעיים, לכל מספר טבעי N, יש איזשהו איבר בקטע, בואו נקרא לו XN, שיתאים ל-N, ש-F של XN גדולה יותר מ-N. אז בפרט, אני רוצה סדרות, לעבוד מסדרות, כמו שעשינו גם במערכה הקודמת, בפרט לכל N טבעי, קיים איזשהו XN בקטע שלנו, AB, כך ש M קטן ל-N, סליחה, קטן מ-FXN. לא חסומה. זה נכון לכל מספר. אם מסתכל רק על טבעים, זה יספיק לי כדי להגיע לסתירה. הסדרה N שואפת לאינסוף, ברירת המחדל, אז גם FXN, לפי סנדוויץ', תשאף לאינסוף. לפי סנדוויץ',
מקבל ש-fxn שואפת לאינסוף. עכשיו, בואו שנסתכל על הסדרה xn עצמה. בואו נפיל לעשות רייקל של סדרה. xn. היא סדרה חסומה, נכון? הרי היא מוכלת בקטע בין A ל-B. וכמו כל סדרה חסומה, לפי בולצאנו ויירשטרס, יש לה תת סדרה מתכנסת. אותו ויירשטרס של המשפט, גם המשפט הזה הוא עוזר לנו, לפי בולצאנו ויירשטרס, יש לה תת סדרה מתכנסת, בואו נקרא לה XNK, ונסמן את הגבול שלה בלא יודע מה, C, בסדר? A ו-B, שיהיה C. הסדרה נמצאת בתוך הקטע, אז גם C נמצאה בתוך הקטע, כן? עכשיו, מכיוון שהפונקציה F היא רציפה... אלעד, למה היא מוכלת בקטע? כי כל המספרים מהקטע. מכיוון ש-F שלנו רציפה, אפשר לומר שניקח את השוויון ושוויון, את השאיפה הזאת, הגבול הזה, ונשים F על שני הצדדים. כן, אז אפשר לומר ש-FXNK שואפת ל-FC. למה זה סתירה? כי אני יודע שלא רק התת סדרה, או תת הסדרה, איך שלא אומרים את זה, כל הסדרה שואפת לאינסוף, אם כל הסדרה שואפת לאינסוף, בטח שתת סדרה שלה תשאף לאינסוף, כן? מצד שני, מכיוון ש-fxn שואפת לאינסוף, גם fxnk שואפת לאינסוף, תת סדרה, וזו כמובן סתירה. לא יכול להיות שהיא שואפת ל-f של c, איזשהו מספר, מצד אחד ולאינסוף מצד שני. הגענו לסתירה ולכן הטענה נכונה, כלומר F חסומה מלמעלה, באופן דומה, אם חסומה מלמטה, פשוט להפוך את תאי שוויון, כן, לשים פה מינוס, מינוס N, FXN שואפת למינוס N סוף, לקבל את אותה סתירה, פשוט עם סימנים הפוכים. אז אם פונקציה רציפה בקטע סגור, היא, מה לעשות, צריכה להיות חסומה. שאלות על ההוכחה הזאת? כן, אלעד. FC זה בעצם B? לא, לא יודע. יש את המשפט הזה שכל, שזה תמיד ישאף לחסם העליון, נכון? לא, לא הבנתי. יש את המשפט שאומר שאם יש לך את שכל תתי הסדרות, לא, בעצם שהחסם העליון, לא, איך זה נקרא? שהגבול העליון ישאף לחסם העליון של הסדרה, מי שחוסם אותה מלמעלה. לא, לא, אין משפט כזה. חסם עליון זה מספר שגדול מכל האיברים, והוא הכי קטן שעושה את זה, נכון? נכון, ואם יש תת סדרה מתכנסת? אז, לא, שוב, בוא ניקח את הסדרה, לא יודע מה, מינוס 1 בחזקת n חלקי n. אוקיי. מינוס 1 חצי, מינוס שליש רבע. הכל שואף לאפס, אבל החסמים זה מינוס 1 וחצי. אין לנו כל כך קשרים יותר מדי... בין החסם עליון תחתון לגבול עליון תחתון, חוץ מה, אמרנו, אם סדרה היא מונוטונית וחסומה, אז אם היא עולה היא מתכנסת לחסם העליון, ואם היא יורדת היא מתכנסת לחסם התחתון, אבל אין לי פה מונוטונית. אלעד, למשל צוחן במבחן, היית צריך לרשום גם את ההוכחה השנייה, או שזה נחשב בלי הגבלת הכלליות? תראה, זה דומה, אבל זה לא ממש אותו דבר, כן, הרי זה... להפוך, אמרנו, זה להפוך, לשים פה מינוס וכן הלאה. בכל מקרה, המבחן לא צריך ללכת משפטים שמוכתי פה, זה פחות קריטי. אם יש ספק, כמובן שאין ספק, ותרשמו מה שצריך, זמן לא אמור להיות פונקציה במבחן. סבבה. אלעד, לא הבנתי מה זה, ה-N קטן מ-FX,
XM. זה עובד לכל מספר ממשי, נכון? נכון. אז עכשיו, במקום להסתכל על כל הממשיים, בוא נסתכל רק על הטבעיים. כדי שנדע מי זה כל X שמתאים לכל מספר טבעי, קראתי לו XN. X1 מתאים ל-1, X2 מתאים ל-2, ואז במקום לרשום FX גדול מהם, אני רושם FXN גדול מהם. לא הבנתי למה עברת על הסדרות. כאילו, לא יכלת להישאר על ה... כל מה ש... תראה, שוב, אמרנו את זה בעבר. עבדנו מאוד קשה על סדרות. חבל לבזבז את זה. עכשיו, הגדרנו גם גבולות של פונקציות עם סדרות, כאילו. היה את ההגדרה של קושי, הזכרנו אותה עם אפסילון דלתא. רוצים לעבוד עם אפסילון דלתא, אתם מוזמנים בכיף. לא ממש, לא ממש. חבל לעשות את זה ככה. אפשר לעשות את כל מה שעשינו ונעשה עם סדרות, עם אפסילונים ודלתא, זה אפילו יותר מעצבן מאפסילון ו-N של סדרות, כי יש שם גם דלתא שהוא גם מספר ממשי. אנחנו נמנעים מזה, מתמטית זה בסדר גמור, זה עובד יופי, וזה גם יותר מובן. אנחנו נשארים בסדרות, במקום להתמודד עם אפסילון דלתא, יש מקומות שבה אמרתי לכם, לומדים סדרות רק אחרי פונקציות. זה לא פשוט לתפוס את הגבול של פונקציה ישר. תחשבו כמה צרות עשה האפסילון לנו בהתחלה, כי זה לא שעכשיו אנחנו חברים שלו יותר מדי. קל וחומר הם מקבלים גם אפסילון וגם דלתא. כן, כמו שאומרים צוות רוקט, מה אומרים צוות רוקט? כוננו לצרות. And make it double. בדיוק, prepare for trouble. make it double, עשו לכל אפסילון, היה לכם שניים, אפסילון ודלתא. עדיף שלא, נכון? עדיף לעשות את זה עם סדרות. מה אומרים בעברית? מה אומרים בעברית? כאילו, אני באתי פה בזיציה אמריקאית, מה אני, כולי עטייה, מה אומרים בעברית? סרורות ומכופלות. סרורות ומכופלות? לא רואים סדרות בעברית, זה הידע שלנו. טוב, מעניין, שאלה טובה, שיעורי בית. יש שאלות נוספות על המשפט הזה? מה אומר המשפט השני? שתכלס אומר יותר מהמשפט הראשון, זה לא שאני אגיד, למה צריך את המשפט הראשון? משפט ויירשטרס 2, ויירשטרס מתקה שנית או משהו כזה. שני הצריכים, לא יודע, כל אחד מכם. ויירשטרס הסודות. ויירשטרס וחדר הסודות, כל אחד את השני שהוא אוהב יותר. אז הוא אומר את הדבר הבא. פונקציה רציפה בקטע סגור. מקבלת שם מינימום ומקסימום. עכשיו, אם יש לה שם מקסימום ומינימום, הכי גדול והכי קטן, ברור שהיא חסומה, היא חסומה בין שניהם, בין המקסימום למינימום. אז למה צריך את המשפט הראשון? אז קודם כל, מתמטית, נשתמש במשפט הראשון כדי להוכיח את המשפט השני, אז צריך אותו, אבל גם טכנית, לפעמים שאלות דורשות שהפונקציה תהיה חסומה, מבלי עכשיו להיכנס למקסימום מינימום, ולכן גם ויירשטרס הראשון לפעמים יש לו מקום, למרות שוויירשטרס השני אומר, ויירשטרס השני אומר קצת יותר ממנו. שאלות על המשפט, איך הוא מנוסח? אז עכשיו בואו נוכיח אותו, שהוא המשפט הראשון. נוכיח שיש מקסימום, ההוכחה למינימום דומה, ההוכחה למינימום דורשת חסם שהיא תהיה חסומה מלמטה, מה שאמרנו שדומה לה מלמעלה, אז גם פה נאמר את זה, נשתמש במקסימום שלנו, לפי ויירשטרס הראשון, הפונקציה F חסומה בקטע שלנו, ובפרט, יש לה חסם עליון, או לא בפרט, ולכן יש לה חסם עליון, כזה אקסיומת השלמות שלנו של R, עם הקבוצה חסומה, יש לה חסם למעלה, חסומה מלמעלה בקטע, ולכן יש לה חסם עליון, למרות שאני אגיד חסומה, זה מה שאומר המשפט הראשון כולו, לא צריך להצטמצם לחסומה מלמעלה, ולכן יש לה חסם עליון, בואו נסמן אותו ב-S, הניסוק. אוקיי. לפי ההגדרה של חסם עליון, הרצאה 2, שלום, לכל אפסילון גדול מ-0,
יש איזשהו איבר בקטע, קיים X בקטע, כך ש... F של X כבר גדול יותר מ-S פחות אפסילון. זה הגדרה שחסה מיליון. לא משנה כמה קטן אני מוריד, יש כבר איבר יותר גדול. שוב, אני רוצה ללכת לסדרות, בואו נסתכל על מספרים טבעיים. עכשיו אפסילון הוא קטן שיק, אז בואו נסתכל על 1 חלקי N בפרט. בכל N טבעי, קיים איזשהו XN בקטע שלנו, אז בואו נאמר שייך ל... האמת שלא אמרתי בכלל A ו-B, נכון? במשפט הזה. בואו נגיד קיים XN בקטע. כך ש... FXN גדול מ-S פחות 1 חלקי N. דימה, בואו נרשום את הקטע שלנו, בסדר? בואו נקרא לקטע... AB, שיהיה לנו מה לעבוד. ודדדה, ב-X בקטע כך שבלבלבל. FXN גדול מ-S פחות 1 חלקי N. יש כזה מישהו ל-1, מישהו לחצי, מישהו לשליש. יש איבר ככה שהערך שלו יותר גדול. ושוב, ההגדרה של חסם עליון, זה נכון לכל אפסילון ממשי. אני מסתכל רק על 1 חלקי N. כל ממשי חיובי, כן. מה נקבל? מצד שני, מכיוון ש-S שלנו הוא חסם עליון, אנחנו יודעים שהוא גדול שווה מ-FXN. ובסך הכל קיבלנו ש-FXN שלנו נמצאת בין S פחות 1 חלקי N, לבין S. פה זה קטן ממש אמרנו, כן? אמרו שזה לא כזה משנה, אבל בסדר. עד לפה יש שאלות, חברים? כן, לא כל כך הבאתי מקוות את ה-F, כן? את מה? את ה-1 חלקי N. זה נכון לכל אפסילון? בפרט, אני מסתכל על אפסילון עם הצורה, 1 חלקי N. אה, בסדר. מה יאמר כלל הסנדוויץ' על אי השוויון שיש לנו כאן? גם צד ימין וגם צד שמאל שואפים ל-S, ולכן גם אביסנוכו שואף לנו ל-S. אז כעת, מכלל הסנדוויץ', מכלל סנדוויץ', נקבל ש-FXN שואפת ל-S. זה עדיין לא מספיק. כן, אני כאילו רוצה להראות שיש נקודה שממש F שווה ל-S, ואז יהיה המקסימום. אם יש נקודה X0, ככה ש-FX0 שווה S, fx0 שווה s, אז באמת נוכל להגיד ש-x0 היא המקסימום, כי s הוא החסם העליון, גדול יותר מכל ה-f'ים, ולכן, אם יש נקודה fx0 שווה לו, x0 תהיה המקסימום. השאיפה הזאת עדיין לא מספיקה לנו כדי לומר את זה, כן? זה שהסדרה שואפת ל-s, זה נחמד מאוד, זה עוד לא אומר שהיא שואפת ל-s שהיא נקודה מהקטע. אבל, שוב, מה יכולים להגיד על הסדרה XN שלנו? סדרה XN שלנו, כמו קודם, חסומה, כי היא מוכלת בקטע. אבל אלעד, okay. אם F רציפה, ואמרנו שברציפה הערך בנקודה שווה לגבול בנקודה, אז זה מספיק, לא? למה זה מספיק? כאילו... כי זה שווה ממש ל-S. לא, אבל שוב, מדובר פה על סדרה ששואפת
ל-S, כן? נניח שהפונקציה היא, לא יודע מה, פונקציה fx שווה x. סבבה? עשית לא נכון. וה-x n זה 1 חלקי n. אני צריך להסביר למה ה-0, הגבול, נמצא בתוך הקטע או משהו בסגנון. אז אני צריך עוד לומר פה איזושהי שורה או שתיים, אבל זה מאוד דומה למה שקרה במשפט הראשון. לא סתם אין להם שמות שונים, אלא 1 ו-2. הם חברים מאוד קרובים. הסדרה x n חסומה, ולכן, שוב, לפי בולצאנו ויירשטראס, יש לה תת סדרה מתכנסת, זה דומה למה שחשוב למעלה תכלס, xnk, ובואו נסמן את xnk כשואפת לאיזשהו c. כיוון שאף רציפה, באמת מאוד דומה, כיוון שאף רציפה, בוא נקרא לה x0, כן, שתהיה x0 תהיה המקסימום, לא c, אולי זה שונה. מכיוון שאף רציפה, אפשר לקחת את f ולהדביק אותה על שני האגפים פה של השאיפה, לקבל ש-f של xnk שואפת ל-f של x0, עכשיו מצד שני, מכיוון שהסדרה כולה, כל ה-fxn שואף ל-s, גם כל תת סדרה שלה תשאף ל-s, גם fxnk תשאף ל-s. אוקיי, זה תת סדרה. סדרה מתכנסת, כל תתי הסדרות, כמו שאנחנו יודעים, מתכנסות לאותו המקום. פה לשם, מה קיבלנו? fxnk מתכנסת ל-fx0 מצד אחד, ומתכנסת ל-s מצד שני, גבול הוא יחיד, זה עוד היה בהרצאה 4 או משהו כזה, כיוון שגבול הוא יחיד, אנחנו מקבלים ש-fx0 ממש שווה ל-s. עכשיו, יש נקודה שהערך שלה שווה לחסם העליון, חסם העליון גדול יותר מכל ה-x'ים בקטע, נכון? שוב, f של x'ים בקטע. ברחתי למעלה, שנייה. עכשיו, מכיוון ש-s הוא חסם העליון של הפונקציה, fx0, שזה s, נקרא נגיד ש-s שווה fx0. s שווה fx0 הוא החסם העליון של הפונקציה, fx0 גדול שווה מ-fx לכל x בקטע, כלומר זה מקסימום. אתה לא צריך להוכיח ש-x0 היא בתוך הקטע בגלל שזה קטע סגור, נכון? כן, זה עוד ממשפט ערך הביניים, זה באמת השאלה הדומה ששאלו פה. איך אני יודע שהגבול נמצא בפנים? כי הכל נמצא בפנים. כן, נכון. שאלות נוספות על ההוכחה הזאת? יש לי שאלה על המשפט אלעד. זה אומר שיש ערך מינימום ומקסימום, לאו דווקא כשאנחנו מציבים A או B, פשוט איפשהו על הרצף הזה, נכון? כן, כן, מן הסתם, בדרך כלל הוא לא יהיה ב-A ו-B. יש בקטע אינסוף נקודות, הסיכוי שהוא ייפול דווקא בשתיים האלה הוא קטן מאוד. סבא, פשוט לא הייתי בטוחה מהניסוח, תודה. שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז כל מיני שאלות מוזמנים לשאול בשמחה. אנחנו יכולים להתקדם אל הקטע בקורס, אמרנו בסוף הקורס, שעוסק במשפטי בית הספר, אבל לחלקם לפחות ניתן פה איזה שהם שמות שלא היו בבית הספר. אז ככה, משפטי בית הספר. איך באוניברסיטאות אחרות בעולם קוראים למשפטים האלה גם? הרי לא קוראים להם school sentences. Elementary school. לא יודע, אפשר לקרוא לזה משפטי חקירה? לא יודע. ניתן להם שמות, יש להם שמות, תכף תראו. בבית ספר לא היה להם שמות, אבל אני קורא להם ככה, כי אנחנו מכירים אותם.
פה מה שנעשה זה ניתן להם שמות, קודם כל, ניתן להם פנים, נכיר אותם, ונוכיח אותם, פחות את חלקם. אז נתחיל מכמה משפטים, קודם כל להגדיר נקודת קיצון. עכשיו הגדרנו כבר נקודת קיצון בקטע, ואפשר להגדיר נקודה כשמסתכלים על F כמוגדרת בכל R, כמו שקרה בבית הספר, למעט תחומי הגדרה ידועים של מכנה מתאפס וכן הלאה. פשוט נקודה, אם זה מקסימום שבאזור שלה היא הכי גדולה, ואם זה מינימום, אז שבאזור שלה היא הכי קטנה. כן? אז נחדד את ההגדרה של קיצון. למרות ששוב, זה הכל דברים שאנחנו מכירים לא מהיום, אלא עוד מפעם, אז אני מרשה לעצמי לומר שאנחנו מחדדים את זה. אז נקודה x0 נקראת מקסימום מקומי של פונקציה f, נוסיף את המילה פונקציה, של פונקציה f, אם יש סביבה מסביב ל-x0, בוא נגיד x0 פחות אפסילון, x0 ועוד אפסילון, משהו כזה, די, למה כזה? x0 פחות אפסילון פסיק, x0 ועוד אפסילון, שלכל הערכים בסביבה הזאת, ה-fx0 גדול יותר. כך שלכל x בסביבה מתקיים ש-fx קטן שווה f של x0. כי אני לא רוצה שהערך יהיה הכי גדול בעולם ever. אני רוצה אזור מסוים. ככה נראית נקודת מקסימום מקומי באופן דומה. אפשר להגדיר מינימום מקומי. אפילו נעשה את זה, לא צריך. רעיון, טוב, נרשום, יאללה. בואו נעתיק את זה אז. נעשה את זה בולד. נקודה x0 נקראת כך וכך וכך וכך, כך שבכל סביבה, זה, יש סביבה שבה זה קטן יותר. עוד קיצון, זה היה בבית ספר, שוב, לא זאת המספרים של השאלונים, עיוותו את זה, לא עשו בכיתה י', כל שנה עושים איזושהי תוכנית אחרת, כאילו פתאום כולם יאהבו מתמטיקה ויצליחו. בתקופתי היו שני שאלונים עם לגזור, שאלון אחד היה עם טריגו ופונקציה רציונלית וזה, והשני היה, ושורשים, והשני היה עם אי ולן, לא יודע למה פיצלו את זה. לא יודע למה, לא יודע מה הקטע כאילו, למה פוצלים את זה ככה, אבל סבבה. כל מיני גוזרים משווים לאפס. ועשיתי ספוילר, איך מוצאים קיצון? גוזרים משווים לאפס. אז אנחנו לא כאלה תמימים. קודם כל יש לנו פונקציות שאין להן נגזרות. יש כאלה רציפות שאין להן נגזרת. נכון, זה ערך מוחלט של X. באפס יש לה שפיץ של הקיצון, אז הכי קטן אפס שם. אבל אין שם נגזר. חוץ מזה גם יש נקודות בקצה של הקטע, אם מסתכלים על קטע סגור. גם את זה דיברו בית הספר, אבל בשורה התחתונה, דרך המלך, משם עוד לא יצאנו, כדי למצוא קיצון, גוזרים ומשווים לאפס. זה לא מספיק, נכון? זה רק הופך את הנקודה לחשודה לקיצון, עוברת מסדר זיהוי, עלייה, ירידה, נגזרת שנייה, יש דרכים לבדוק את הסימן שלו, אולי נזכיר גם את חלקן. אבל המשפט עצמו בשורה התחתונה אומר את הדבר הבא, אם זו נקודת קיצון, והפונקציה כמובן גזירה שם, כמו כל פונקציה של בית ספר שהיא גזירה איפה שבא לנו, אז הנגזרת מתאפסת שם. זה בעצם המשפט שישב לא כזה מאחורי הקלעים, די היה שם בפרונט, כשחיפשנו נקודת קיצון בבית הספר. המשפט הזה נקרא משפט פרמה. פרטיקאי צרפתי, לפי השם, כמו שאתם מבינים, לא חדש, בסדר, מהמאה ה-17, גם המשפט הזה שלו תרם הרבה בתורום גם במקומות נוספים, גם בתורת המספרים, יש לו משפט ידוע, אם כתבו עליו איזה ספר מדע פופולרי מאוד מפורסם, שלקח המון המון זמן להוכיח אותו, פרמה טען שיש לו הוכחה פשוטה, אבל היא לא רשומה, לא היה לו מספיק מקום לרשום אותה, תנסו לו לרשום את זה במבחן, נראה כמה נקודות תקבלו, יש לי הוכחה יפה, אבל אין לי מקום בדף.
זה לא המשפט הזה כמובן, זה משפט, כמו שציינו עכשיו, משפט יותר פשוט, תהי, תהי זה תמיד טוב, אני חושב את זה ישר, אם x0 נקודת קיצון מקומית של f, ו-f גזירה בנקודה x0, אז הנגזרת חייבת להיות 0. אלה פשוטות. מה זה? יש לך עוד דוגמאות למקרה שזה רציף ולא גזיר חוץ מהערך המוחלט באפס? סתם שאני אקבל כאילו אינטואיציה? זה צריך להיות פונקציה לא של בית הספר. כאילו אז גם דוגמאות שהיו בתרגול שבוע שעבר, לפחות אצלי, אני מאמין שגם אצל אחרים, קחו פונקציה מפוצלת, שיש לה שני גבולות, היא רציפה, לא יודע מה, נגיד סינוס x מצד אחד, x מצד שני. שניהם שואפים לאפס. אז היא תהיה רציפה, אבל לא יש שם נגזר. לפי ההגדרה שנגזר, אני אחשב ולא יקרה כלום. שוב, זה חייב להיות פונקציה מפוצלת, כי כמו שדרשנו, כל הפונקציה של בית הספר, הן גזירות, סליחה, סליחה, יש דוגמה של בית הספר. מה עם שורש שלישי של X? ב-0? זה רציפה, הכל סבבה. אבל אי אפשר לגזור אותה שם, הנגזרת, בכלל יש לה מתאפס. בנקודה 0, אז האמת היא שאם רוצים פונקציה רציפה שאיננה גזירה, אז אפילו בית הספר יכול לתת לנו תשובות. במילים פשוטות, בנקודה קיצור הנגזר מתאפסת, חשוב לי לומר, חשוב לשים לב שההפך לא נכון. אם הנגזרת מתאפסת, זה לא אומר שאני לא אף פעם, זה לא אומר שזו נקודת קיצון, הדוגמה הקלאסית, למרות שיש כנראה אחרות גם, x בשלישית ב-0. רגע, נגזרת זה 3x בריבוע, תציבו 0 זה יתאפס, אבל זה לא קיצון, הפונקציה עולה כל הזמן. אז צריך להיזהר, בסדר? גם את הספר נזהרנו. לא גזרנו, השווינו לאפס, משל. היה בדיקה. או נגזרת שנייה, או לעשות טבלה. עם העלייה וירידה. אבל נגזרת מתאפסת, לא אומר שזה קיצון. אם זה קיצון... זה קיצון מקומי קראו לזה, מקסימום מקורי קראו לזה, לא קיצון. לא, שוב. אני מתבלבל. אם הנגזרת מתאפסת, זו לא נקודת קיצון. קיצון זה שם הכללי למקסימום ומינימום. זה נקרא אקסטרמום בלעז. קיצון זה מילה יפה בעברית, אני משתמש בה. כלומר, במקרה הזה זה יהיה... אני אומר, זה גם מקסימום וגם מינימום, אם הנגזרת מתאפסת, זה לא בהכרח קיצון. ושוב, דברים כאלה היו בבית הספר, אנחנו מכירים את זה. זה יהיה נקודת פיתול. פה זה למשל פיתול, כן. פה זה למשל נקודת פיתול. זה שהנגזרת מתאפסת בשורה התחתונה, לא אומר שזה קיצון, ושוב, ידענו את זה, וזה שהנגזרת התאפסה, לא סיימנו שם את התרגיל. אנחנו המשכנו ובדקנו האם זה קיצון. עם תחום העלייה וירידה בדרך כלל, כי גם שואלים את זה, אז כבר נעשה את זה על הדרך. אפשר גם אם נגזרת שנייה לבדוק, נגזרת שנייה חיובית זה מינימום, שלילית זה מקסימום, אבל צריך לבדוק. נגזרת סתם מתאפסת זה עוד לא אומר. זה חשודה. כן, זה בהחלט מפנה זרקו אל הנקודה. אבל זה עוד לא סוף הסיפור, לגבי האם היא קיצון או לא. צריך לבדוק את זה. כיוון ההפוך, זה המשפט ואותו נוכיח. אם זו נקודת קיצון, אז הנגזרת מתאפסת, כמובן, אם קיימת כזאת. פה כבר יותר מבוגרים, שרדנו קרבות, וטרנים של אינפי אחד כבר, אנחנו יודעים שפונקציות לא חייבות להיות גזירות. אבל אם כן, וזה קיצון, אז הנגזרת מתאפסת. אלעד. כן, שאלות? נגיד בשורש שלישי של X, אז מה השיפוע של הנקודה 0 כאילו? מה השיפוע המשיק? כן, בנקודה 0 כאילו. אז כמו שאנחנו מבינים, כנראה שאין שם... לפחות משהו שאפשר להגדיר אותו בשלוף, כמו שמגדירים משיק באופן רגיל, במקרה הזה, כי אין שם נגזרת. שאלות על המשפט, חברים, אפשר שנוכיח אותו? אוקיי, אז בואו נוכיח למקרה אחד, יעני מינימום או מקסימום, השני דומה,
עשינו לוויירשטרס מקסימום, בואו נעשה פה מינימום, בסדר? אז נוכיח כאשר, או במקרה שבו x0 מינימום מקומי, המקרה של מקסימום דומה. אנחנו יודעים שהפונקציה שלנו גזירה בנקודה, אז f גזירה בנקודה x0, ולכן הגבול של הנגזרת מוגדר. לכן הגבול מהגדרת הנגזרת הוא קיים וסופי. אנחנו רוצים להראות שהוא 0. אז x שואף ל-x0 של f של x0, f הוא f של x, פחות f של x0, חלקי x פחות x0. זה f tag. אנחנו יודעים עכשיו שהיא גזירה, זה קיים. אנחנו רוצים להראות שהוא שווה 0. אם גבול קיים, מה זה אומר על הגבולות החד-צדדיים? הם קיימים. בפרט, הגבולות החד-צדדיים קיימים, קיימים, נסע לי בערמית, קיימים ושווים. בואו נעתיק אותם ונרשום את זה, פשוט עם פלוס ואחד עם מינוס. לא, כן, אחד עם פלוס והחבר שלו עם מינוס. איפה קפץ? רגע, רגע, אחורה פנים. מה שאני רוצה להראות זה שאחד מהם הוא שלילי, כלומר קטן, קטן שווה 0, והשני חיובי גדול שווה 0, ואם זה קטן שווה וגדול שווה, אז זה חייב להיות שווה, וזה באמת יתאפס. אני אשתמש בעובדה ש-x0 היא מינימום מקומי. אז מכיוון ש-x0 מינימום מקומי, אנחנו יודעים ש-fx0 קטנה יותר מ-f של x. זה לא נכון לכל x ביקום, אבל זה נכון באיזשהו אזור, סביבה, בשפה יפה, של x0, מכיוון שמדובר פה בגבול אל x0, באיזשהו שלב אנחנו נמצאים בתוך הסביבה הזאת, ולכן אפשר באמת להניח ש-fx גדול שווה מ-fx0 לכל x בסביבה כלשהי של x0. אנחנו מסתכלים על גבול שבו x שואף ל-x0, ולכן אפשר להניח שאנחנו נמצאים בסביבה הזאת. זה אומר שהמונה בשני הגבולות החד צדדיים הוא תמיד חיובי. כן, לכן fx פחות fx0 גדול שווה 0, והמונה בשני הגבולות הוא אי שלילי, כן, אולי הוא שווה 0, יכול להיות, אבל גדול שווה על כל פנים. מה לגבי המכנה? זה כבר תלוי. בואו נשום את זה כשאלה, בואו נראה קצת. מה לגבי המכנה? אם אנחנו שואפים ל-x 0 מן הפלוס, יעני x גדול יותר, אז גם המכנה חיובי, נכון? אם אנחנו שואפים מהפלוס, x גדול מ-x 0, ולכן המכנה חיובי, כלומר, הגבול הזה שלנו ששווה לנגזרת גדול שווה 0. יש לי דז'ה וו. מה לגבי המכנה מצד שני? אם x שואף ל-x 0 מהמינוס, יש לי פה מינוס גדול, רגע, שואף ל-x 0 מהמינוס,
אז הוא קטן יותר. ולכן המכנה שלילי. שוב, המונה חיובי, אז אנחנו יודעים שהגבול הזה בסך הכל יהיה שלילי, חיובי. קטן שווה 0. מונה גדול שווה 0, מכנה קטן מ-0. שני הגבולות האלה שווים ל-F-tag. נו, F-tag. גדולה שווה 0, וקטנה שווה 0, מפה לשם, בום, שווה 0. סך הכל, נקבל שאכן, או בא לך להגיד, וואלה באמת, Fx0 זה F-tag ב-x0 זה 0. יפה. שאלות על המשפט הזה, חברים? זה לא אומר שהפונקציה היא לא חד-חד ערכית? זה אומר, כן. אם יש קיצון, אז עד אליו נגיד זה מינימום. עד אליו ירדתי ואז עליתי. אז מן הסתם עברתי בעלייה ובירידה באותן נקודות. זה אומר שהיא לא חד-חד ערכית, כן. שאלות נוספות על המשפט שלנו? אוקיי. אז אני רוצה את משפטי בית הספר הבאים, של אם נגזרת חיובית אז הפונקציה עולה, ואם נגזרת שלילית הפונקציה יורדת, אבל אפשר להוכיח אותם עכשיו, כמו שאנחנו יפה ככה את פרמה, אבל אפשר להוכיח אותם באמצעות המשפטים הבאים שאמרתי, של רול, לגרן, לא צריך יותר, שעוסקים בנגזרת, אז אולי כדאי שננסח את המשפטים האלה, ואז ננסח גם את המשפטים האלה שלנו, אולי נעשה איזשהו אוסף קצר של משפטי בית הספר שכן מעניינים אותנו, ואז נתחיל לדבר על המשפטים האחרים שננסה להוכיח באמצעותם, אז משפטי בית ספר נוספים, אם הנגזרת חיובית, או אפילו אי שלילית, הפונקציה עולה, אם הנגזרת חיובית, הפונקציה יורדת, נגזרת לא חיובית, הפונקציה יורדת, מה עוד אנחנו יכולים להגיד? אפשר לנסח כמירות וכהירות, נקודות פיתול, כמו בית ספר, אפשר לנסח משפט או שניים, על כמירות, כהירות ופיתול. לא יודע אם זה קריטי כל כך. פונקציה נקראת כמורה עם הנגזרת השנייה החיובית, כערורה עם הנגזרת השנייה השלילית. פיתול זה מעבר מכמירות לכהירות. תכלס כמורה זה שאם אני מצייר את הפונקציה, מותח קו ישר בין שתי הנקודות, הוא תמיד נמצא מעל הפונקציה, כאורה זה שקו ישר משתי נקודות נמצא מתחת לפונקציה, לא נראה לי קריטי, לא? לא יודע, לא נראה לי קריטי מה שנקרא. מה עוד כן כדאי לומר? מה שנקרא מבחן הנגזרת השנייה לקיצון, המבחן הטוב זה זה. איך אני מראה שנקודה היא מקסימום? מראה שאליה אני יורד, אליה אני עולה, ממנה אני יורד. איך אני מראה שמינימום, אליה אני יורד, ממנה אני עולה. כן, זה הדרך הטובה להראות שנקודה היא קיצון. כן, באמצעות עלייה ירידה. אפשר להראות שנקודה היא אכן קיצון. זה מה שעשו בית ספר עם טבלה, וזה סבבה לגמרי, זה גם הדרך הטובה. יש מה שנקרא מבחן הנגזרת השנייה, לקבוע את סוג הקיצון עם הנגזרת השנייה בנקודה. בסדר? אם F-tag X0 זה 0, וגם הנגזרת השנייה היא חיובית, אז X0 היא מינימום. אם הנגזרת היא 0, והנגזרת השנייה היא שלילית, אז זה מקסימום. זה גם פחות קריטי. אילן. כן. בקשר לדבר הזה, אני כמעט די בטוח שפעם אני נתקלתי באיזה פונקציה,
שזה לא עבד, ואז אני ביררתי לזה קצת באינטרנט, ומסתבר שיש איזה דבר כזה שנקרא נקודה תוקף, שזה לא... תוקף זה פיתול פשוט, בשם יפה. אם יש לה נגזרת השנייה סימן, בסדר, אם זה פלוס או מינוס, ויש שם נגזרת שנייה, כן? אז הסימן הזה יכול לעזור לקבוע מהו סוג הנקודה, כמו שרשמתי. אם הנגזרת השנייה גם מתאפסת, כמו למשל אצל X בשלישית, בנקודה 0, אז היא לא עוזרת. אז אני אומר, חרם על המבחן הזה, אם יש את אחד כאילו. עלייה וירידה זה הדרך הטובה ביותר לבדוק קיצון. א' זה עובד תמיד, יכול להיות פה, כאילו, א' וב' זה עובד תמיד, א' כי יכול להיות שנגזרת השנייה גם מתאפסת וזה לא עוזר, יכול להיות שאין נגזרת שנייה, זאת אומרת, זה שיש נגזרת בבית ספר זו על אוטומט, אצלנו זה ברור כזה ברור, אם בא לכם להוכיח שנקודה מסוימת היא קיצון, תעשו את זה מעלייה וירידה, תראו שלפני הפונקציה יורדת או עולה, ואחרי זה היא עולה או יורדת, מחליפה כיוון, הנגזרת מחליפה סימן, ולכן זו נקודת קיצון. מה שרוצה להגיד פה שוב, משפטים נוספים בבית הספר, נשים פה איזה יו, את כולם אנחנו יכולים א' לנסח, ב' גם להוכיח, אני לא יודע אם יש לנו זמן להוכיח את כולם, את אחד אנחנו נוכיח, אחד זה חשוב, אמרתי, זה מה שאנחנו רוצים, שתיים זה להגדיר מושגים חדשים של קמירות, קירות וזה, ושלוש, שוב, אם אני כבר יש לי דרך טובה יותר לקבוע סוג של קיצון, אז למה שאני אשתמש בשלוש? ואפשר לנסח פה עוד דברים שאולי יופיעו בית הספר וכרגע פרחו מזיכרון. אני כן רוצה, אמרתי, להוכיח את משפט אחד, אבל יהיה כנראה קל לעשות זה עם המשפטים הבאים כבר בתור או בקורס, ולכן אולי כדאי שנתקדם עליהם ונחזור אל אחד להוכיח אותו, ואז נחשוב האם בא לנו גם שתיים ושלוש, יחסית יש לנו זמן. בסדר, אמנם לפחות אצלי יש שתי הרצאות אחרי התרגול האחרון, אני לא יודע למי אתם רשומים ביחס לתרגול וביחס להרצאה, אבל זה אמור להיות מעורבב לגמרי, כן? לא שאיזושהי הגבלה על מי שרשום לקבוצה שלי הולך לתרגול הזה ולהפך, ולכן הנושאים שילמדו בשתי ההרצאות האחרונות, במיוחד בהרצאה האחרונה ביום חמישי הבא, אני רוצה לעשות הרצאה חצי תרגול, כן? אז למרות שכאילו נראה מגיש שיש זמן, עוד כמה יש לי זמן באמת, אז בואו נתקדם אל המשפטים הנוספים, נוכיח באמצעותם את זה בוודאות, ואם נראה שיתותנו באמת בידינו, אז נדבר גם על אלה. ואם אתם זוכרים עוד שמשפט בית הספר שאתם רוצים שנוכיח, אז אתם יכולים להזכיר אותו ונעשה אותו גם. שש, שאלות על המשפטים שהזכרנו פה? אוקיי, יפה. אז בואו נתקדם למשפט הבא, אחרי משפט פרמה, יש לנו את משפט רול. זה היה מתמטיקאי בריטי. ויקיפדיה תגיד לכם מה שם הפרטי שלו, אני לא זוכר, אני לא רוצה להגיד סתם. יש לי בראש ג'יימס, אבל זה לא חייב לבין ג'יימס. רול, R-O-L-L-E, אנחנו רושמים את זה. והוא אומר את הדבר הבא. הוא גם ותיק, הוא גם מהמאה ה-17 אפילו, או לפני 300 פלוס שנה, זה יפה. הוא שקוראים לו מישל, אלעד. אז הוא צרפתי, אולי סתם אולי חרטטתי שהוא בריטי. רול, נשמע צרפתי, למה לי בראש בריטי? לא יודע. מישל, אז מישל. המשפט שלו מסתמך על משפט פרמה, לכן גם יש שיגון מסוים לומר אותו פה, אבל בואו נסח אותו בלי קשר ונראה שהוא משפט די הגיוני, אז גם נוכיח אותו. משפט רול ורשו מדבר על הנגזרת, גם פרמה התחיל לדבר על הנגזרת, כן, אבל אחרי ערך הביניים בוויירשטרה שאנחנו היום, שמדברים רק על רציפות, אלה גם משפטים שעוסקים בגזירות, אז תהי, תהי זה תמיד טוב, F רציפה בקטע AB, ושתהיה גם גזירה שם. עכשיו, כמו שכבר אמרנו, גזירות לא אכפת לה מהקצוות, כן, רציפות זה שהגבול משמאל יהיה שווה לערך, גבול מימין יהיה שווה לערך, נגזרת צריכה שתי נקודות, נכון, ככה גדר נגזרת, שתי נקודות, משיק וזה, אם יש לי רק צד אחד של הנקודה בקטע, אני לא באמת צריך להגדיר שם גזירות, אז משפט רול וגם משפטים הבאים ידרשו שהפונקציה תהיה גזירה בקטע הפתוח, לא דחוף מה קורה בקטע הסגור, כך שהערכים בקצוות שווים. זי, קיימת נקודה C בין A ל-B, שבה הנגזרת מתאפסת.
אם הערכים של הפונקציה בקצוות שווים, יש נקודה, ושוב, הפונקציה גזירה, כן, ורציפה, זה obvious, פונקציה של בית ספר מבחינתנו בראש, הערכים בקצוות שווים, אז יש נקודה שבה הנגזרת מתאפסת. מה ההיגיון? בואו נסרטט את זה, כי זה מאוד הגיוני כשמציירים. יש פה צבע כחול, אבל אולי שיהיה כחול. לא צריך אפילו ציר ה-X, כאילו, כן, שיהיה רק ציר ה-1. נניח שיש לי פה, נימה, בואו נעשה צירים בכל זאת, שמחרם על עקוב. אז בואו נעשה ציר Y וציר X, נניח. נניח שיש לי את הנקודה A פה, ואת הנקודה B פה. עכשיו, נניח שפה זה הקו, שיש לי את F של A ו-F של B. זה אותו קו גובה, כן? F של A שווה F של B. עכשיו, איך נראית הפונקציה? אין לי מושג. סתם פונקציה. אבל, אם הפונקציה עלתה מהנקודה A-F של A, כדי לחזור ל-B-F של B, מתישהו היא חייבת לרדת. כן, אני לא יכול לעלות לנצח, אני צריך לחזור. אני גם יכול לרדת ולעלות. אני יכול לרדת ולעלות מלא פעמים, כן? אבל, אם, כיוון שאני מסיים ומתחיל באותו קו גובה על הציר ה-Y, אם עליתי, אני חייב לרדת. ולהפך, אם ירדתי, אני מתישהו חייב לעלות. בכל מקרה, מכיוון שהפונקציה רציפה וגזירה, אני מסיים באותו קו גובה, אם עליתי אני חייב לרדת, אם ירדתי אני חייב לעלות, אני חייב לעבור מעלייה לירידה, חייבת להיות לי נקודת קיצון. לפי משפט פרמה, בנקודת קיצון, הנגזרת באמת מתאפסת. יכולות להיות כמו פה כמה כאלה. אבל אחת לפחות יש לי. ולכן, משפט רול אומר שאם באמת הפונקציה רציפה גזירה, הפונקציה בית ספר, כמו שאנחנו קוראים לה, והערכים בקצוות שווים, מתישהו באמצע הנגזרת תתאפס. למה? וזה גם מה שרשום עוד שנייה בהוכחה הפורמלית, כי מתישהו באמצע צריכה להיות נקודת קיצון. אלעד. כן. אתה יכול גם לומר, נגיד אם הנקודה B הייתה יותר גבוהה, והתחלת לרדת, אז אתה חייב לענות, או הפוך. זהו, אפשר להתחיל עכשיו לנסח מקרים מה קורה כש-FA גדול מ-FB, להכניס לסיר שלנו גם את ערך הביניים, אבל זה פחות קריטי, כן? זה המקרים שה-Y'ים שווים. כן, זה המקרה שאנחנו מנסחים אותו. יש לנו משפט שמחליט, משפט רול, נקרא לגרנג', אותו כבר נראה, בפעם הבאה, ביום חמישי כנראה, והוא מדבר על מה עושים כשהקצוות לא שווים. אבל שוב, אינטואיטיבית זה מאוד הגיוני. זה שווה פה, עליתי נחייב לרדת, ירדתי נחייב לעלות, יש שם קיצון, והנגזרת שם תתאפס. אז מה התוכחה היא לא ארוכה, כמו שזה נשמע בעל פה, ככה זה נשמע בכתב. אז הוכחה, F רציפה בקטע AB, ולכן לפי ויירשטרס מקבלת מינימום ומקסימום בקטע. מה לא יהיה נכון להגיד? יש מקסימום בקטע, הנגזרת שם מתאפסת, או יש מינימום בקטע, הנגזרת שם מתאפסת. למה זה לא נכון? כי המקסימום והמינימום יכולים להיות בקצוות, ובקצוות עצמם אין לנו ממש נגזרת, כן? בואו נסמן את המקסימום והמינימום ב-M קטן ו-M גדול, בסדר? אם שניהם נמצאים בקצוות, למשל F של A זה המינימום ו-F של B זה המקסימום, זה מקרה שצריך להתייחס אליו, אבל הוא די פשוט גם בפני עצמו. אם שניהם נמצאים בקצוות, מכיוון שלפי הנתון הקצוות שווים, אנחנו נקבל שהמקסימום והמינימום בקטע שווים, מכיוון שאלו המקסימום והמינימום, לכל X בקטע,
מתקיים שהערך של הפונקציה ב-X קטן שווה מהמינימום, הפוך, גדול שווה מהמינימום וקטן שווה מהמקסימום, ואם הם שווים, מה זה אומר? שכל הערכים בקטע שווים. M שווה F של X. משמע פונקציה קבועה בקטע. פונקציה קבועה, הנגזרת שלה בכל נקודה מתאפסת. זה לא סתם קיימת נקודה, זה לכל נקודה. זה הרבה יותר טוב. אם אחד מהמקסימום, אם שניהם, סליחה, מקסימום ומינימום, נמצאים בקצוות, אז אני לא יכול להגיד הנגזרת שם אפס, כי בקצוות לא יודע אם יש נגזרת. אני כן יכול להגיד מה שרשמנו עכשיו. אם גם המקסימום וגם המינימום בקצוות, והקצוות שווים, אז כל הערכים בקטע שווים לאותו דבר. פונקציה קבועה, נגזרת שלה מתאפסת, תמיד, לא רק קיימת כזאת. אם אחד מהם, כלומר מקסימום מינימום, לא נמצא בקצוות, בקצה הקטע, נניח למשל ש-M, למשל M, מכיוון שזו נקודת מקסימום, והיא נמצאת בקטע הפתוח, לא נמצאת בקצה, נמצאת בקטע הפתוח, שם F שלנו גזירה, לפי משפט פרמה הקודם, הנגזרת מתאפסת בנקודת הקיצון הזו, כלומר אם C היא הנקודה שנותנת את הערך המקסימלי, היא הנקודה עבורה F של C זה M, אז F טאג של C זה 0, זה לפי פרמה. וכנראה גם אם זה היה המינימום, קל וחומר אם גם המינימום וגם המקסימום, שניהם היו בתוך הקטע. אז היו לנו שתי נקודות שבהן הנגזרת מתאפסת. אז בכל מקרה, פונקציה רציפה בקטע הסגור, גזירה בקטע הפתוח, של תנאים של בית הספר, והערכים בקצוות שווים, נותנת לנו בהכרח נקודה בתוך הקטע שבה הנגזרת מתאפסת. שאלות על המשפט הזה? יש לי שאלה. למה במשפט עצמו זה C נמצאת בקטע, היא שייכת לקטע הפתוח של ה-IB ולא לקטע הסגור? אז שוב, בקטע הסגור, מה ההבדל בין הסגור לפתוח? בעצם מה אני טוען פה? שהנקודה C, כמו בערך הביניים זה, לא בקצה של הקטע. זה די נובע מהתנאים של המשפט. אני לא יודע בכלל שיש נגזרת בקטע, בקצוות, סליחה, וכמו שהערנו, אני גם לא כך רוצה להגדיר נגזרת בקצה. כן, לא הגדרנו מושג של נגזרת בקצה של קטע, או פונקציה גזירה בקטע סגור. אין לנו הגדרה כזאת. הנגזרת קיימת בקטע הפתוח. אם אני רוצה לגזור בנקודה מסוימת, הנקודה אמורה להיות בקטע הפתוח. תודה. היי, אלעד. כן. אני יכול לקרוא, אבל בהקשר הזה באמת, אני יכול לקרוא עם המקסימום בקצה לכל נקודת קיצון, מבחינת הטרמינולוגיה כאילו? כן, מבחינת הטרמינולוגיה אין בעיה, זה הערך הכי גדול בקטע. אבל למרות שאני קורא לנקודת קיצון, אני לא יכול להפעיל את המשפטי ויירשטרס עליו, נכון? כאילו זה לא רלוונטי לגביו. לא, למה? הוא בא מתוך משפט ויירשטרס. המשפט שאתה לא יכול להפעיל עליו זה משפט פרמה. בתור נקודה בקצה של הקטע, מה שהופך אותה למקסימום זה לא שהנגזרת בה מתאפסת. אה, אוקיי, סבבה, סבבה. אלן. כן. בקצה של הקטע הסגור היא בוודאות לא גזירה, נכון? כי יש לך רק גבול חד צדדי. לא, שוב, בכלל לא הגדרנו מה זה גזירה, כאילו אין בכלל גם הגדרה יותר מדי חשובה כזאת, של נגזרת רק בקצה של קטע. כאילו יכול להיות שהפונקציה מוגדרת תמיד, לא יודע, fx שווה x, ואני בוחר להסתכל בקטע ספציפי, בין 0 ל-1. אני יודע שיש בעולם בחוץ f טאג של 1, אבל אם אני אסתכל שנייה רק על הקטע הסגור, אין משמעות לנסות להגדיר F טאג של אחד. אפשר לנסות להגדיר משהו, להגדיר גבול של הנגזרת, אבל גבול משמאל, אם אני בא לקצה הימני, או גבול מימין, אם אני בא לקצה השמאלי, לקרוא לזה נגזרת חד צדדית. יש דברים כאלה. אז בטח במה שאנחנו עושים זה פחות דחוף.
סבבה, הבנתי. שאלות נוספות, חברים. אלעד, יש לי שאלה אם אפשר פחות שוב. יש קודם למישהו על הארץ, אז אני אמתין. יש לי רגע שאלה על משהו שהיה יותר מוקדם בהרצאה, אם סיימנו. סיימנו, חמש וחצי כבר היה. אוקיי, כן. אז היה את המשפט של המשפטי, איך קוראים לו שם, ויירשטרס? כן. שאמרנו שבקטע סגור, אז זה רציף, משהו כזה. זה הראשון? כן, על הראשון אני מדבר. הנה, פונקציה רציפה בקטע סגור היא חסומה. אז בעצם... כאילו, אני יכול להסיק מזה שבקטע פתוח זה לא חסום, כאילו? לא, בקטע פתוח זה לא בהכרח חסום. כן. אז זהו, אני לא מבין כאילו איך זה הגיוני שזה לא חסום, כי אם נגיד ה-X'ים שלי זה בין 1 ל-6 נגיד, סתם, אז יש לי Y שזה כאילו, יש לי Y שמתאים ל-1, Y שמתאים ל-6, Y שמתאים לכל מה שבאמצע. בואו נסתכל על הפונקציה הבאה, בסדר? 1 חלקי X, בקטע בין 0 ל-1. אוקיי. פונקציה רציפה בקטע הזה. אין לה נקודות, נכון. היא רציפות בתוך הקטע. אבל היא לא חסומה. בכל שאני מתקרב ל-0, הערך שלה שואף לאינסוף. אוקיי, אם הקטע הוא סגור, אוקיי, נכון. אני יכול להסיק שהיא חסומה. אם לא, אז זה לא בהכרח. כן, אם אתה לוקח דוגמה הזאת, למשל, רגע, אבל אם זה היה סגור, אז גם אפס, מה זה... אם זה היה סגור, אם היה סגור, כמו ששאלו מקודם, אז היא כבר לא הייתה רציפה. אם אפס נמצא בקטע, אפס הוא אי רציפות של הפונקציה הזאת. אוקיי. צריך שני דברים, רציפה, ושהקטע יהיה סגור. אם הקטע לא סגור, או שהיא לא רציפה, זה לא בהכרח יעבוד. אוקיי, מעולה, תודה. אלעד, יש לי שאלה על מה שעשינו עכשיו. לא הצלחתי להבין למה זה, מה זה אומר שפונקציה קבועה. לפי מה שסרטטת מקודם, ראינו שהיא לא פונקציה קבועה. מה שסרטטתי היה מקרה מאוד ספציפי, כן? אם אני חוזר לסרטוט, מה בעצם מתאר המקרה שבו המקסימום שווה למינימום? אני מחק את זה ככה. הערך הכי גדול של הפונקציה שווה לערך הכי קטן. כלומר, פה אני מקבל את המקסימום, זה הכי גדול, ופה אני מקבל את המינימום, זה הכי קטן. איך חייבת להיראות הפונקציה? קו ישר, לא. קו ישר, זה חייב להיות פונקציה קבועה ביניהם. זה שיצא פה ישר, כן? שהוא כזה. רגע, אבל אם היא תעלה ואז תרד... אז זה כבר לא המקרה הזה. אם היא תעלה ואז תרד, זה מקרה שבו יש לי קיצון בתוך הקטע, וזה המקרה השני שתארנו. המקרה הראשון, אם שני הקצוות הם נקודות הקיצון, גם מקסימום וגם מינימום, אז היא חייבת להיות קבועה. המקרה השני הוא באמת המקרה שציירנו מקודם, שיש לי נקודה בתוך הקטע שהיא קיצון. ואז היא עולה ויורדת, יורדת ועולה, מה שצריך לעשות. בשני המקרים, הנגזרת מתאפסת. במקרה השני, כי זה כאילו הקלאסי שנתנו את האינטואיציה, כי זה נקודת קיצון בתוך הקטע. בראשון, כי היא פונקציה קבועה. פונקציה קבועה נגזרת שלה תמיד אפס. תמיד יש נקודה שבה נגזרת... את האילוץ פשוט שהיא תהיה קבועה, לא נראה לי שצריך להבין. אז שוב, מה אמרה האינטואיציה שציירנו לפני ההוכחה? אם הפונקציה עולה היא חייבת לרדת, אם היא יורדת היא חייבת לעלות, לכן יש קיצון, לכן הנגזרת שם מתאפסת. נכון. אבל רגע, יש עוד מקרה. אולי הפונקציה לא עולה ולא יורדת? אם היא עולה, אז היא חייבת לרדת, יש קיצון. אם היא יורדת, אז היא עולה, יש קיצון. אבל זה רק אם. אם היא עולה, אז ככה, אם היא יורדת, אז ככה. מה אם היא לא זה ולא זה? מה אם הפונקציה לא עולה ולא יורדת? מה זה אומר? פונקציה קבועה. לא יודע, fx שווה 1 כל הזמן. זה גם פונקציה רציפה וגזירה. למה המשפט תקף גם לגביה? אז המשפט תקף לגביה מקל וחומר, כן? אם פונקציה קבועה, כל הנגזרות, כאילו, כל הנקודות הנגזרות מתאפסת. כן. זה ממש עובד. עובד טוב אפילו, כן? זה אפשר להכין את הקיימת ולכל.
כאילו המטרה הייתה להוכיח את, את המשפט, והיינו חייבים לחלק למקרים בעצם. זה, כל, זה... מה שציירנו לפני המשפט, נתן את האינטואיציה כאילו הקלאסית למקרה שאנחנו חושבים עליו בראש, אבל תכלס יש עוד מקרה. פונקציה לא עולה ולא יורדת. זה, המקרה, במקרה הזה זה די ברור, הפונקציה קבועה נגזרת מתאפסת תמיד, אבל זה מקרה שצריך לומר אותו. כי הוא לא מופיע באינטואיציה של הציור של יש קיצון בפני. הבנתי. יש לי עוד שאלה שהיא קשורה למשהו שאמרנו באמצע, אני חושב שזה קשור לי גם להרצאה הקודמת. אוקיי. לא יודע אם היא בסיסית, אבל למה בערך מוחלט אין לנו נגזרת? אני חושב שממש רשמנו את זה. אם אני בא לגזור בערך מוחלט לפי ההגדרה, אז מימין שזה פלוס אני אקבל 1, משמאל שזה מינוס אני אקבל מינוס 1. ואז כאילו מימין ומשמאל זה גבולות שונים, אז הגבול של הגדרת הנגזרת לא קיים. הגבול לא קיים, אז זה נגזרת. ויש איזו משמעות מבחינה, מבחינה ציורית שרואים את זה, או שזה רק לפי ההגדרה מצליחים להבין שזה לא אפשרי? אז שוב, אני הערתי בעבר, אפילו יותר מפעם אחת, אני לא זוכר אם זה היה פה בתרגול, פה גם הערתי לפחות פעם אחת, שאפשר לפתוח דיון, כמו שפתחנו דיון ברציפות, לגבי נגזרת. כלומר, למיין סוגים שונים של נקודות אי-גזירות. ומה זה אומר על הפונקציה? כמו שברציפות אמרנו סליקה, זה שיש חור, קפיצה, זה שטוב, יש קפיצה, אפשר גם למיין אי-גזירות, נקודה שאפשר לקרוא לה חוד, נקודה שאפשר לקרוא לה פינה, משיק אנכי. יש מקומות שעושים את זה, אנחנו אצלנו לא עושים את זה. ולכן, אם הפונקציה רציפה, אבל לא גזירה, אפשר בהחלט להתאים סיטואציות גיאומטריות שמקבילות לתרחיש האלגברי שבו הגבול לא קיים, ופחות חשוב לי לעשות. אז בעיקרון נשאף תמיד, אם אנחנו רוצים לבדוק אם קיימת נגזרת, אז בעצם להשתמש בהגדרה. כן, כמובן אם זה פונקציה שלא של בית הספר, פונקציה מפוצלת או משהו כזה. פונקציות שלנו, רובן ככולן, אנחנו יודעים לגזור אותן, אנחנו באמת גוזרים אותן, כמו שצריך, לפי ההגדרות, לא לפי הגדרות, סליחה, לפי הכללים שאנחנו מכירים. סבבה. אלעד, אפשר לשאול רגע שאלה? כן. אתה יכול לרשום רגע פונקציה? כן. זה 1 חלקי. רגע, זה בעברית. 1 ועוד. E בחזקת 1 חלקי X פחות 1. כן, בדיוק. עכשיו, אני אמרתי, וצריך למצוא את הגבול כש-X שואף ל-1. מה אני אמור, איך, כאילו איזה אינטואיציה אמורה להגיד לי, תפצל את זה לגבולות חד צדדיים? כש-X שואף ל-1, אז אתה יודע שמכיוון שהוא במכנה, המעריך של E שואף לאינסוף. איזה אינסוף, פלוס או מינוס, זה כבר תלוי, נכון? אבל מה אחד, ואז כאילו כמו שאמרת, אני פשוט עושה אחד חלקי אפס, אינסוף, ופשוט ממשיך משם. אבל זה משנה את הגבולות, כן, אם אני רושם שנייה מה שאנחנו יודעים. X פחות אחד. כאשר, בואו נעשה את זה עם אנדרסט, שנייה. כאשר למטה בקטנה, X שלנו שואף, לאחד פלוס מינוס. פעם הוא בא מצד ימין, פעם הוא מצד שמאל. אוקיי. לאן הדבר הזה שואף? אז אם אני בא מימין, מהפלוס, המכנה הוא חיובי. נכון. שואף לאפס אבל חיובי, אז זה שואף לאינסוף. אם אני בא מהמינוס, משמאל, המכנה הוא שלילי. שואף לאפס שלילי, זה שואף למינוס אינסוף. יש לנו פה בעצם מין שאיפה כזאת. כן, נכון. עכשיו, לאן שואף ה-E בחזקת? זה כבר תלוי. אם המעריך שואף לאינסוף, גם ה-E בחזקת שואף לאינסוף. ואז כל המכנה פה הגדול שואף לאינסוף, והשבר שואף לאפס. אם המעריך שואף למינוס אינסוף, אז E בחזקת משהו ששואף למינוס אינסוף, שואף לאפס. ואז המכנה שואף לאחד, וכל השבר שואף לאחד. גבולות החסדים הם שונים, זה רציפות מסוג ראשון. זאת אומרת, אם אני
לא, זה אי רציפות, זה קפיצה. אה, כן, זה ראשון. קפיצה הראשון, כן, תודה רבה. עכשיו, אם אני מנסה לנסח לעצמי איזשהו כלל אצבע שיבוא תמיד, זה אם אני מגיע למצב של אפס במכנה, אז תמיד לפצל למקרים. כדאי מאוד. תראה, אתה יודע, אם היה רשום לך פה עכשיו בריבוע, נכון? אתה יודע שתמיד חיוב. כן, נכון. לא צריך להתעקש כשזה מכנה לחלק למקרים. אם אני מסתכל ורואה שיכול להיות, גם אם בדיעבד זה לא, אבל יכול להיות, במבט ראשון, שהשאיפה מצד אחד שונה מהשאיפה מצד שני, אני אחלק לצדדים. אם אין סיבה שזה יקרה, אני לא אעשה את זה. סגור. אם אני חושד, יש לי סימן שאלה, אז בוודאי שאני אעשה את זה, בדיעבד אני אגלה. זה אותו דבר, לא נורא, רשמתי עוד שורה של גבול חסד. וזה רק, טוב, זה בעצם רק בנקודות רציפות, נכון? עם רציפה, אז הגבול שווה עם שני הצדדים. זה נכון. סגור, סבבה, תודה. יש לי מישהו עוד שאלות, חברים? יש לי עוד שאלה. כן. איך היית ממליץ מעכשיו להתכונן למבחן? כי נשאר לנו עוד איזה שבוע וחצי לסוף הסמסטר, ולהיזכר בסוף זה קצת מאוחר מדי, לדעתי. אוקיי, אמרתי את זה מפורשות, גם אחרי הבוחן, ו... נראה לי גם בתרגול אמרתי את זה מתישהו, שבוע שעבר נראה לי. מה שאני ממליץ את זה זה ככה. כל אחד מכם מכיר את עצמו קצת יותר טוב, לעומת מה שהיה בתחילת הסמסטר. כל אחד מכם יודע יותר טוב איך הוא לומד, למדתם לכמה מבחנים, לא קיבלת ציונים גבוהים אולי, זה לא משנה. גם כישלון זה מוסיף לניסיון הזה. אתם יודעים איך אתם לומדים יותר טוב, מאיזה חומרים אתם משתמשים, איזה מצליח וכן הלאה. אני יכול לשתף באיך אני הייתי לומד למבחנים, לפחות כשעליתי למסלול, בסמסטר הראשון שאני עציתי שאתה בלגנים, הייתי עובר פעם אחת, אולי פעמיים, על ההרצאות והתרגולים, אולי פעם אחת הרצאות, תרגולים ותרגילי בית, משהו כזה, עובר עליהם, כן, לא קורה לעומק חוקים, כאילו, מפענח קולות, עובר עליהם, ואז הולך, ניגש למבחנים משנים שעברו, מתחיל לפתור. כמובן שאין שום סיכוי שבפעם הראשונה הייתי מצליח לפתור את השאלה שהייתי רואה מולי. מה, לא, רק עברתי על ההרצאות והתרגולים, כן, לא זה איינשטיין או משהו. מה הייתי עושה? לא הייתי מחפש את הפתרון של השאלה באיזה פתרון של מבחנים, גם לא מחפש את הפתרון שלה בהרצאות או בתרגולים. הייתי הולך להרצאות, מנסה לאט לאט לחפש את המשפט שינסה לפתור לי את התרגיל הזה. אם לא הייתי מצליח לצאת איזה משפט או משהו שיהיה עוזר לי, הייתי הולך לתרגולים ומחפש את השיטות והדברים שעודים בתרגול כדי לפתור את התרגיל הזה. הייתי בעצם מתוך המבחנים ששנים שעברו, עושה איזושהי עבודת חקר עם עצמי ביחס להרצאות והתרגולים. דבר נוסף, זה אולי פחות כבר רלוונטי, הייתי מקפיד להיכנס לכל ההרצאות והתרגולים. גם אם לא הייתי כזה מקשיב, הייתי משתדל לרשום וזה, ואז כשאתה לומד זה שוב, אתה נזכר. וזה אחרת מלמוד מחדש. כן. ואז כאילו תוך כדי החקירה הזאת עם עצמי של החומר, הוא נכנס יפה מאוד לתוך המוח. בוא נגיד שבמבחן החמישי נגיד, משנים שעברו כבר, הייתי מצליח לפתור אותו כמעט בלי להסתכל. השיטה הזאת, שוב, אימא לי אישית, ודורשת מספר מסוים של מבחנים משנים עברו. יש לנו כאלה, לא מדויקים אולי עד הסוף לקורס שלנו, אבל יש את המבחן אחד משנה שעברה, יש כמה מבחנים מתשע"ד ואחורה, לפני השיטה החדשה, יש מבחנים של מתמטיקה, יש מבחנים, הנדסה זה קצת יותר רחוק מאיתנו, כלומר הפער בינו לבין מתמטיקה הוא נמוך יותר מהפער בינו לבין הנדסה, אבל זה גם משהו שאפשר לקחת בצר לנו. אבל שוב, כל אחד מכם צריך להכיר את עצמו ולדעת איך הוא לומד יותר טוב או פחות טוב, כן, אם, אני למשל אישית לא למדתי כשיש לי הקלטות של כל ה... הרצאות, אני מנסה לחשוב אם הייתי סטודנט, האם הייתי רואה אותם, אני די בטוח שלא. כאילו, מה, אני רואה עכשיו שעות של סרטונים, שמה. אם כבר, אז כבר, מה שהייתי עושה, הייתי קורא את הסיכומים שוב, אם הייתה נקודה בסיכום, שאני לא סגור על עד הסוף, מה קורה שם, אולי הייתי מחפש בהקלטה את הנקודה שמדברת על זה, כי מן הסתם אנחנו מרחיבים יותר בעל פה מאשר שאנחנו רושמים, אולי בהסבר בעל פה יש שם איזשהו משהו שיעיר את עיניי בנקודה שאני לא מבין בסיכום. אולי לראות את ההקלטה, אתה יודע, מהירות פי 16, הכי גבוה שאפשר, ודברים כזה נכתבים מהר, ואז רק אם משהו שלא מבין מה שנכתב, אז לעצור ולהקשיב לאט. אבל לא יודע, אני אישית לא הייתי משמש בהקלטה יותר מדי, יכול להיות שאתם, כל אחד מכם יושב בן אדם בפני עצמו, שומע הקלטה ונכנס לו הרבה יותר טוב למוח מאשר לקרוא סיכום.
אז אני קשה לי באמת לומר, מה שכן אני יכול לומר, וזה לא משנה איך אתם לומדים וממה אתם לומדים, זה כבר צריך להתחיל להיעשות בקרוב. שוב, אני לא יודע אם זה היה צריך להיעשות שבוע שעבר, או אפשר לעשות משבוע הבא, אבל אין ספק שמסוף הסמסטר, או אפילו סוף הסמסטר שלנו, כלומר, יום חמישי באחד וחצי, יום חמישי הבא באחד וחצי, עד למבחן זה לא מספיק. צריך להתחיל לפני, כמה לפני, אני לא רוצה להתחיל לתת ימים וזה, זה לא טירונות, לא צריך פה עכשיו שבעה חודשים, מכשרה של רובעי בסוף, אבל כן צריך יותר מיומיים שלושה, גם לא צריך ללמוד כל היום, צריך לעשות את הלמידה יותר איכותית, פחות כמותית, זה קל להגיד כמובן, קשה לעשות זה, בעיקר הניסיון, כל אחד עם ניסיונו הוא, ואיך הוא מנחיל טוב, מנחיל את השיטות האלה כמו שצריך, תסדרו לעצמכם בלוז, אני חושב, זו המלצה טובה, מתי אתם לומדים, ממש מסודר, כמו שיש לנו ביום שלישי ב-4 הרצאה, יש לכם ביום שלישי ב-8, לא צריך עד 2, ב-8 עד 10 נגיד, לומד ומתחיל ללמוד למבחן. איכשהו שיהיה מסודר, תתחילו השבוע כבר, תראו איך אתם מתקדמים בלמידה, כמה אתם מצליחים, כמה אתם לא, זה חיסרון אבל גם יתרון, שהמבחן שלנו קרוב מאוד לסוף הסמסטר, אם הוא היה בסוף פברואר נגיד, אחרי כל המבחנים ו4 חודשים אחרי שתחלנו לדבר על חסמים, זה גם היה לא פשוט, וכל מיקום של מבחן על פני לוח המבחנים, יש את היתרונות והחסרונות שלו, אני חושב שרבו היתרונות של להיות קרוב מאשר את החוק, אבל כל אחד זה משהו אוהב, תתחילו ללמוד כבר עכשיו, קצת חסמים, תתחילו סדרות, תסתכלו על שאלות ממבחנים, גם מבחן שלנו של שנה שעברה, מועד א', היית ממליץ להשאיר את המבחן את השנים האחרונות לסוף, כביכול, ולהתחיל לקחת מבחנים, אתה יודע, אמרנו בהתחלה לעבור, אתה יודע, לראות איפה שחסר, איפה שאנחנו לא מספיק בחומר, ואולי להשאיר לסוף את המבחנים שכבר תפתור לבד, כאילו שהם יותר דומים למה שמתבור. לא, לא, אני אגיד לך למה לא. אם היינו עכשיו, אני וארז, בשנתנו העשירית נגיד, לקורס, פעם העשירית שאנחנו מלמדים אותו, אז היה בזה היגיון. אבל זו שנה שנייה שאנחנו מלמדים אותו, לפני שלוש שנים, לפני שנתיים הייתי מרצה אחרת, זה היה גם שיטה אחרת, אז זה לא רלוונטי. ועכשיו יש לנו מבנה של קורונה, והיה רק מבחן אחד בשנה שעברה בגלל הקורונה, כבר שנה שלמה מצודה שלה פרוסה עלינו. לא, אין איזשהו דפוס של מבחנים שאפשר להצביע עליה ולהגיד, כן, ככה נראות השאלות. אם למשל תלך למבחנים של אינפי אחד של מתמטיקאים, של תיכוניסטים לפחות, אני מכיר יותר משל הבוגרים, צריך יותר ללמד אותם, אז המרצים זה כבר הרבה זמן אותם מרצים. פרופסור בועז טבן, פרופסור בועז טבן ובוריס קוניאבסקי, אני לא רוצה לזרוק מספרים, אבל בועז לפחות 6-7 כבר מרצה של הקורס. ככה תבוא להסתכל על מסה של מבחנים, יותר מ10, ולמצוא באמת את החוט שמקשר ביניהם. כן, תמיד יש שאלה עם 3 טורים של לקבוע האם מתכסים בתנאי בהחלט או מתפדרים. תמיד יש שאלה של לבדוק האם פונקציה רציפה, האם פרמטרים. סתם אני אומר כאילו, אין לנו מספיק מבחנים כדי שאפשר לחפש את הקו הזה, וגם הקורונה, מה שנקרא, אסופה, הטרפה, הכל, כן, יש עכשיו כל הסיפור הזה עם ה... איך קוראים לדבר הזה? הטומקס, לא יודע, שמרגל אחריך ומרביץ לך תוך כדי שאתה נבחן, משהו כזה, אז יש... אנחנו לא יודעים איך יהיה מבחן עוד, כן, זו החלטה שנעשית מעלינו, לא ברמה של המרצה, מבנה המבחן והפורמט שלו, מכל הבחינות, כמה שאלות, כמה זמן, זה, יש לנו סי, כן, אבל זה החלטות שנעשות בפורומים גבוהים יותר שעוד לא התקבלו. כן, אני מקווה שהשבוע תהיה החלטה של האם החלקה למדעי המחשב הולכת עם הטומקס או לא. תשמע לי שלא, למדתי השבוע באיזה סמינר שמסביר הטומקס, לא למדתי כלום, זה היה לי טומטם. אם כבר יש מודל, אז למה לא מודל, לא בסדר? ואם כן, אז אוקיי, אז מה זה אומר על מבנה המבחן? כי אם הזמן חייב להיות רק שעתיים, אז לא יהיה מבנה כמו שעשינו שנה שעברה, של 5-6 שאלות, משהו כזה. אין זמן ל-5-6 שאלות. אני אומר, המבחנים הקרובים, הם לא, אין, לא, לא יבדל, ההבדל בינם לבין המבחן הנוכחי, לא קטן מההבדל בין מבחנים רחוקים למבחן הנוכחי. אז אפשר לאסוף אותם בקבוצה, אבל עם משמעות לסדר, ולהתחיל לעבוד איתם. אפשר, יודעים, לסמן לעצמנו, לסכם את ההרצאות בלי כל האחות, בלי כל השיט, רק משפטים וטענות. אולי מישהו כבר עשה את זה, או עושה את זה תוך כדי, וכל הכבוד לו. אפשר לקחת שעות ממבחנים,
להפריד אותם לפי נושאים. כל השאלות האלה זה מבחנים על חסמים, כל השאלות מבחנים על רציפות. כל זה על נגזרת לפי הגדרה. ואז לפתור שאלות על סמך נושאים שכבר למדתי. כאילו, אפשר להיות יצירתיים, ותהיו יצירתיים. בסדר, אני יכול רק להמליץ. עכשיו, שלפתי, המצאתי עכשיו את השיטה של בוא נמיין את השאלות של המבחנים לפי נושאים. לא זוכר שעשיתי את זה פעם אישית. יכול להיות שיעזור למישהו. זה לא רק לאינפי אחד, כן? שזה הסמסטר הראשון, לומדים בו איך ללמוד, והמבחנים זה יותר מהמבחנים. אפשר לעבור אותו בהצלחה, גם מי שמצליח וגם מי שפחות, ייקח את מה שהוא השכיל ולמד פה, לסמסטרים הבאים, אני מקווה, מבחינת איך לומדים. יש לי יותר הצעות מאמירות, כן? כל אחד מכם מכיר את עצמו ויודע, כל אחד מכם עם הלוז שלו, אמנם הוא עונם כולכם שנה א', אבל כל אחד יש איפה שהוא גר ומה שהוא עובד ומה שהוא עושה. וצריך למלא את החללים האלה, כל אחד לפי מה שהוא יכול. הבנתי. ממש תודה, אלעד. בכיף. יש עוד שאלות, חברים? אלעד, מה שאמרנו מקודם על הערך המוחלט, שהיא לא גזירה, זה רק לגבי הנקודה של אפס? או כן. בכל ה... כי בשאר הנקודות היא או נראית כמו x או כמו מינוס x, שזה פונקציות גזירות. רק באפס, איפה שיש פיצול, יש בעיות. סבבה, תודה. שאלות אחרונות, חברים, מישהו, משהו? טוב, אז בואו נסיים, שמרו על עצמכם, יום חמישי ניפגש, נמשיך את המשפטים שלנו עם לגרנג' וקושי ועוד כל מיני אנשים שימשיכו לנו את רול. כשהדברים יהיו מוכנים, אני אשים עמוד ולשלח בוואטסאפ, בינתיים, שמרו על עצמכם, לא חוזר לנוח.